שנה מסיים כאן. בדיוק יש לי עיתון שכר. כן, אני בסדר, בינתיים בסדר. בדין יש איתו שכר, ברבותינו בעלי המוסר מבואר, מה זאת אומרת בדין יש איתו שכר? מה העניין? אז ידוע, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, חז"ל אומרים שלהיקרא אלוקי אברהם, בורא עולם לא סתם ככה קרא לאברהם, אלוקי אברהם. רק אחרי שאברהם נפטר, יחיה את בורא עולם את שמו לאברהם, והוא הדין לגבי יצחק, שרש"י אומר במקום שאף על פי שיצחק לא נפטר מחמת שיצחק היה עיוור והיה סומה והיה בחדר חדרים ולא יצא מהבית וכולי, אז החמד שבאמת יצחק היה בקרי גם נחשים כמת, ולכן ברור עולם ייחד את שמו עליו. ואומרתי לגבי יעקב, אבל הוא אומר הזוהר שפנחס זכה כביכול להגיע שבשמיים אומרים גם אלוקי פנחס תחת אשר קינא לאלוקיו, עד כדי כך לאלוקיו קיבל אלוקי פנחס, עד כדי כך. וזה הפשט, בדין יש לי גם השכר, מה השכר? שנקרא השם השם עליו. גם הגמרא מסרת סנהדרין, הגמרא אומרת שאדם שמקדש את שם השם, זוכה שיהיה שם השם עליו, יהודה קידש בשמיים. צדקה ממני אמר עודה, עודה ולא בוש, זכה שיקרא שם שמיים עליו. איפה באמת השם שמיים שכזכה פנחס? פנחס כותבים בלי יוד, ורוב השטרות המצויים זה בלי יוד, אבל פנחס זכה להוסיף לו את היוד, זה שם השם, ולכן זכה פנחס. אז מה אפשר בדין שיתו שכר? פנחס זכה לשכר גדול, שבורא עולם ייחד את שמו עליו. אז שאלה נשאלת, הרי בורא עולם לא ייחד את שמו רק על הנפטרים. הרי יצחק אבינו שהיה עולה תמימה ועלה בקורבן על המזבח עד שהוא זכה שקוראים אלוקי יצחק, רש"י מחשבן שהיה עיוור, מחמת שהיה עיוור, בגלל זה קרא את שמו עליו. אז יצחק שהיה עולה תמימה, מה חשבנו? שלמה באמת זה קרה ככה שהוא היה עיוור? אז מה קרה פנחס בגלל שעשה איזה מצווה? וגם המצווה הזאת זה לא מידע מהמצווה, מה זה הלכה? כל הבועל הרמית, כאלה אם פוגעים בו, תראה אחד עכשיו במניע תפילין, בא לרבני הרי תשובה, אני רוצה בריתי שלום. מה קרה? הלכתי על תפילין, זה בריתי שלום, לי ולזרי, לדורתי, לדורותיי. אתה צריך לחפש את החברים שלך, אני אצטרך לך בריתי שלום, הלכת תפילין, נגיד תודה רבה, מה אתה רוצה את משה ישראל בגופו? אמרה בראשונה, נתחיל את עמוד א', אי קרקפת, זה לא מנה תפילין, משה ישראל בגופו, אז תודה רבה. פנחס, מכה שכר, הרי פנחס קיים הלכה למעשה, כל הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו, אז מה פנחס אכל? בריתי שלום, לא ולזרוע אחריו, ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוקיו וקיבל שכר לאלוקיו ואלוקי פנחס, מה קרה? תשובה אמרה ורבותיי, הרי למה אברהם אבינו לא זכה להיקרות אלא רק אחרי הפטירה? גמרא בחגיגת דפי, אין בקדושיו לא יאמין, גם אברהם העברי החזיר את כל העולם בתשובה, אבל היצר כל כך גדול שבעולם פוחד שאולי גם אברהם חס וחלילה ייפול, לכן עד שאברהם לא נפטר, אין אלא אברהם. לגבי יצחק אפשר, כי הוא עיוור ואין יצר רע, אז אפשר לקרוא, הוא לא יחטא. לגבי יעקב גם, רק אחרי הפטירה. אבל פנחס, בעולם קורא על שם פנחס, גם שהוא בחיים חיותו. מה, אתה לא פוחד אתה לא פוחד שיחטא? אתה לא פוחד שיעשה עבירה? אתה לא פוחד? לא, אני לא פוחד, ולמה? כי מי יכול לעשות עבירה? אדם שאין לו זיכוי הרבים. אבל אדם שמזכה את הרבים, כמו שעשה פנחס, כל המזכה את הרבים, אין חטא בעל ידו. מחמת שאין חטא בעל ידו, אז אני יכול לקרוא עליו לו כפנחס, ולמה? הוא לא יחטא, אין מה לפחד, גם שהוא חי אפשר. אז אם תשאלו אותי, הרי גם אברהם זיכה את הרבים. יצחק זה סוד העקדה, ויצחק זה סודות נפלאים. יצחק בקושי מוזכר בתורה, יצחק. וידוע בזוהר שיצחק הוא בחמש שהיה עולה תמימה, זה הכל נסתר. יש על פי הזוהר התגלה ויש התקסיה, יצחק זה בהתקסיה. כן, אז יצחק זה יעקב, מה, יעקב לא זיכה את הרבים, יעקב. האבן שישקו בין הכל העדרים, ויעקב אבינו, ויגד את האבן על פי הבאר, אומר רבנו אריזל, יעקב גלל את האבנים מפי הבאר של התורה, האדם שהיה מבין טייס וסטוב זה יעקב אבינו. יעקב אמר את התורה, ויגד את האבן מפי הבאר, שיש באר, אומר רבנו אריזל, זה הבאר של התורה, מסירות האבן שגלגל יעקב, המסירות נפש לתורה, אמר לתורה, אז הנה יעקב זיכה את רבי יוזמה פשט. צריכים לומר מוריי ורדיי פשט, שהוא חייב להגיד, יש זיכוי הרבים ויש זיכוי הרבים. כשאברהם עשה זיכוי הרבים אף אחד לא התנגד לו, אף אחד לא דיבר מילה. אברהם היה נעים, כולם אהבו אותו. אבל מוריי ורבותיי, כאן פנחס בא נגד כולם. ראיתם את החזבט הזה, מה עשה כאן בלגן? ראיתם את הזה, ראיתם בפודי זה שבידי מביא אמו הגלים לעבודה זרה? כשאדם עושה זיכוי הרבים במסירות נפש, הוא זוכר שאלוקי אברהם יאמר עליו אלוקי פנחס גם שאדם לא נפטר. זה יצחק, זה הפשט. בדין הוא שאיתו לשכר, מה הפשט בדין? אברהם זיכה את הרבים בחסד, אבל זה בדין. בדין הוא שאיתו לשכר, הזיכוי הרבים זה בדין, בדין שאיתו לשכר. היי רבי זה, זה היה, ויש להם לומר את מה שהרב אמר כאן מקודם. שיערת עמך
קשקוש 57. מיתוג הדינים, אומרים שהרב נחום צ'רנוביל והמגיד תרביצה היו כל אל שישי רוקדים איזה שעתיים שלוש להמתיק את השבוע הבא, להמתיק את השבוע הבא. גם אני ויוסף כהן ממתיקים את השבוע הבא, את ההתגלה, מתוקים. גיטר רבי ישראל, מה שלא יהיה. אז היסוד האדיר שכאן צריכים להבין גם מה שאמר בהתחלה, מה שהתחלנו, תבורת והמשך של מה שהרב אמר. אז צריכים כאן להבין באמת שאם בלכה זכה לתוספת שם השם, זכה שיהיה ליהוד. אז יוסף הצדיק ידוע שהוא גם זכה. גם יוסף הצדיק, קידש שם שמיים, יוסף הצדיק, ויקרוא לפניו אברך. יוסף ישית ידו על ארץ מצרים, בלעדיך יוסף המשביר על כל עוד מצרים, בלעדיך לא ירים איש את ידו ותרגלו בכל עוד מצרים. יוסף גם זכה לשם השם, בתורה לא כתוב, אבל בתהילים מבואר עדות ביוסף, ביוסף שמו. יוסף כתוב עם אי. אז יוסף הצדיק נוסף לו אי, ופנחס נוסף לו יוד. לכאורה, מי יותר חזק? פנחס יוסף, הוא היה פנחס, יוד בשם השם זה יותר חזק מאשר הקי. ושואלים גם רבותינו בעלי המוסר, הייתי בספר מרכיבות הרגמני, ספר של הרב מאיר אליהו, הוא שואל את השאלה הזאת. הוא אומר לכאורה צריך עיון, למה באמת יוסף זכה לדרגה פחותה מאשר פנחס? הרי יוסף הצדיק זה נקרא יוסף הצדיק, אז מה הולך כאן? אז הוא מתרץ, חייבים להגיד ככה, הוא אומר, שאף על פי שיוסף תכלס עמד בניסיון, שזה היה יותר קשה מאשר פנחס, שפנחס בעצם לא היה לו ניסיון, הוא לא עמד בניסיון, אלא פנחס באמת עשה מצווה, בא וקום עשה. ומחמת שהוא עשה בקום עשה, ויוסף עשה ולא תעשה, ומחמת שהוא עשה את זה ברבים, וזה עשה ביחיד, לכן פנחס זכה יותר מיוסף, ככה הוא מקטרת. המרכיבות הרגמיים ככה אומר, הוא אומר שלמה יוסף הצדיק היה פחות מאשר פנחס, פנחס עשה את זה בקום עשה, הוא לא היה חייב, אלא עשה בקום עשה, וגם זה היה רבים, זה היה רבים, מחמת זה היה רבים, הוא זכה יותר. זה היה התירוץ של המרכיבות הרגמיים. עד כאן דבריו. אני הקטן שואל, אז אם כן, למה לא אומרים פנחס הצדיק? אם פנחס יותר מיוסף הצדיק, והוא זכה באמת, השם שמיים עליו, ליוד שזה יותר גבוה מאשר באמת ההי, אז אם כן, למה אנחנו לא אומרים פנחס הצדיק, כשמזכירים יוסף הצדיק, כולם בישרו, יוסף הצדיק, יוסף הצדיק, ואנשים איפה היה, אבל פנחס לא כתוב פנחס הצדיק, פנחס, מזכירים אותו פעם בשנה, כן, אולי פעמיים בשנה, כי גם בסוף הפרשה שעברה, אז הקנויים, אלה שאוהבים ככה לדבר קצת בקנויים, אז הטורקרטה והסטנו, ואלה מדברים פעמיים בשנה ככה חזק על הקנאות, גם בסוף פרשה שעברה בבלק, וגם בתחילת פנחס, עם פיצוצים עניינים, מצוין. אני בפרשת פנחס ורוצה שבת, אני מנס מפוצץ. למה יודעים אולי לדבר על קנאות, ואוהבים שאני מדבר על קנאות. אבל שנה שעברה עשיתי למפתעה, דיברתי על בן אדם לחברו. אמרתי, תפסיקו לבוא בשביל האקשן, תבוא בשביל התורה. גם יודע שיש פיצוצים, אז באים. תבוא בשביל התורה, ואז רק כולם התבאסו, מה בן אדם לחברו? רצינו שתפרק את חברו, מה אתה עושה בן אדם לחברו? מה קרה לך? מה אתה עושה כאן? מה אתה עושה? טוב, מה שלא יהיה. אז בדרך כלל פעמיים בשנה מזכירים את מנחס, כן, מדי פעם מזכירים. אז בחצרות הקנאים מזכירים יותר הרבה, אבל אם כן, הרי הוא זכה על פי הזוהר כאן רואים, ועל פי הגמרא בסנהדרין, הוא זכה יותר מיוסף. אז למה לא מזכירים פנחס הצדיק, זכות פנחס, אז נכון, פנחס ואליהו וכו' וכו'. אבל תכלס, הסבר צריך, למה אנחנו מזכירים את יוסף, שאין דבר בעולם, שאין דרשה שלא מזכירים, עמידה בניסיון, יוסף הצדיק. צדקות, יוסף הצדיק. ברית קודש, יוסף הצדיק. היסוד, יוסף זה יסוד. כל אירוע, כל מאורע, יוסף נכנס. פנחס לא נכנס. והוא טוען על מרכיבות הרגמן הרב מאיר אליהו שליטה. הוא טוען, הוא אומר ודוק היטב, ככה הוא כותב, ודוק היטב, כותב. הוא אומר ודוק היטב, שוודאי שפנחס יותר מעלתו מיוסף. שאף על פי שיוסף עמד בניסיון חזק, אבל עדיין פנחס יותר, זה היה ברבים. אבל עדיין אני שואל. הרי הוא לא נקרא צדיק, למה הוא לא נקרא צדיק? אלא מורי ורבותיי, לדעתי המהלך שונה לגמרי. המהלך שונה לגמרי, רבי ישי לגמרי, אתם יודעים רבי ישי.
יש בשמיים דינים שאנחנו הרבה לא מבינים. ובאמת יש הסברים נפלאים בחז"ל על כל דבר ודבר מי שמסתכל ומתבונן, כמו כאן הפרשה שלנו שרואים שמורה לה מקפיד על הצניות יותר מעבודה זורה. אבל פי שעבודה זרה, העונש שלה יותר גרוע, עבודה זרה זה מיטה. כל הבועל הרמית, קלעים פוגעים בו, הרמב"ם אומר אפילו מלכות דאורייתא, אולי מלכות דרבנן, גם הרמב"ם, האיסור זה דאורייתא. אבל המלכות שנותנים זה לא דאורייתא, דרבנן, ככה יצא הצד ברמב"ם. למה? לכאורה, אתה רואה שעיקר המגפה הייתה על הפריצות. עיקר הנגע והמגפה, וגם מה שנעצרה המגפה, זה היה ברמת שנעצר הפריצות. אז אם כן צריך כאן הסבר, אז אתה רואה שהעבודה זרה זה אומנם יותר חמור, אבל כל ההלך היה על הראיות, אז מה הולך כאן? תשובה מוריי ורבותיי, צריכים להגיד, כך אומר הנתיבות שלום מסלונים, שאף על פי שעבודה זורה באמת זה יותר חמור מאשר ברית קודש, זה יותר חמור, זה חיים מטעם, אבל הנחת רוח של השם יתברך והצער של השם יתברך מחוסר צניעות וחוסר גדרי הקדושה יותר קשה מאשר עבודה זורה. בעולם יותר כועס ויותר מתעצבן, הכעס מיטת השכר זה יותר בעבודה זורה, כי אדם שעובד עבודה זרה כופר בכל התורה כולה. אדם שעושה עריות אז הוא נכשל, הוא לא כפר בכל התורה כולה. אבל מצד הנחת רוח להשם, אדם שומר על העיניים זה יותר מאדם שלא עובד עבודה זרה. ומצד הנחת רוח להשם, אדם שפגם ברמנן בעיניים זה יותר מאדם שעובד עזרה. ולמה? שאף על פי שהחטא מצד השכר בעבודה זורה זה יותר, אבל מצד הנחת רוח להשם והכעס של השם, החיסרון של זה, זה הרבה יותר מהנקודה של הפריצות. רואים מכאן יסוד שלא כל דבר שהעונש שלו גדול אז הוא גדול, ולא כל דבר שהעונש קטן הוא קטן, אלא הכל תלוי בלב של המלך. ואם ברור לה אומר אלוהים של אלה שונא זימה רבי זה, אז כנראה שיש כאן משהו מיוחד. כנראה שאדם צריך להגיע ללב של השם יתברך, אז למה באמת הראיות יותר חמורה? ברור לה אומר, למה צריך להביא עונש כזה חמור על הראיות? אם אתם יודעים שאני שונא את זה, מה אתם מתקרבים לזה? אם אתם יודעים שבורא עולם שונא את זה, למה להתקרב לזה? אז בורא עולם לא נתן עונש כזה חמור על עבודה זרה, על הראיות, ולמה? כי בורא עולם זה פשוט קל, פשוט קל. אם הבן יודע שאבא לא סובל את הדבר הזה, אלוהים שאלה שונא סימה, אז מה אתם מתקרב לזה בכלל? אם את יודעת שבורא עולם לא סובל את הרצית הזאת, מה את דומשת? אם אתה יודע שבורא עולם סולל, מה מכשירים? מה אתה מחזיק? זה פשוט וקל. אז גם שהעונש מצד עבודה זורה זה פחות, אבל חרון אף, הנחת רוח, ובר מינן היצבון של השם חלילה וחלילה יותר גרוע, מוריי ורבותיי, בחטא הזה הנורא והיום. היי רבי ישי, זה הפשט, ייתכן שפנחס קיבל שכר גדול. ייתכן שפנחס קידש שם שמיים, קידש שכר גדול. אבל הוא עדיין לא נקרא פנחס הצדיק. כי אומר הזוהר, מה אני אקרא צדיק? מן דעמד בניסיון נקרא צדיק. מי שעומד בניסיון נקרא צדיק, זה הפשט, כך אומר הזוהר. מוריי ורבותיי, אני רוצה להסביר את זה יותר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רואים שאברהם קוטלר, וככה להסביר את זה יותר, היסוד מובן, היסוד ברור מה שאמרתי עכשיו, לכאורה פנחס צריך יותר מיוסף, לא השאלה הייתה, מה התשובה? הוא יותר מיוסף בשכר בטח, קיבל שם השם יותר גדול, אבל תכלס, מי שעשה לך תוח להשיב יותר זה יוסף. למה? מי שעומד בניסיון נקרא צדיק. רוצה להשריש את זה יותר. היה סיפור עם אברהם קוטלר. ידוע שאברהם קוטלר היה הרי אבי הישיבות, ידוע, אברהם קוטלר הוא היה מייסד אחרי השואה בפרט בארצות הברית, שבנו ישיבות בידיים, ממש בידיים. אברהם קוטלר בנה וטרח ויגע וטיפח וריבה את כל הבחורי חמד של הישיבות, והוציא רבנים גדולים תחת ידו. אברהם קוטלר ידוע. הנקודה המרכזית באברהם קוטלר הייתה שהייתה לו מידת האמת ומידת ההתבטלות לגדולי התורה. זה היה משהו שאין לו אח ורע. מספר הרב לוריץ בספר שלו כיצדם, הוא אומר שהייתה ועדה גדולה, אתם יודעים שהיה סיפור עם פאי, פאי זה פעילי אגודת ישראל, שהם בקדנציה אחת לא שמעו לגדולי התורה, לגבי השירות לאומי. גדולי הדור אסרו בשום פנים ואופן שירות לאומי. חזון איש הציב פסק הלכה, שמותר לחלל שבת להציל בת משירות לאומי, קרה בסקר חזון איש. יש איזה ראייה במקום השולחן ערוך בסימן, יש ראייה במקור לדברים בשולחן ערוך בסימן שילבב סעיפית ב', שם הקדם מרן, מי ששלחו לו, ששלחו את ביתו לעבודה זרה, מותר לחלל שבת בשביל להציל את ביתו, כך אמר השולחן ערוך. זאת אומרת, רואים מכאן שמותר לחלל שבת בשביל להציל לעבודה זרה, והחזון איש טען ששירות לאומי זה ממש בגדר עבודה זרה. ולמה? כי היסוד הפוסקים שמותר לחלל שבת אחת, מאשר יתחילו לשבתות הרבה. חזון איש אמר שאישה שמתקרבת לשירות לאומי תגיע גם לחילול שבת, תגיע לעבודה זורה, והפסק הלכה, שהלכה למעשה מותר לחלל שבת להוציא נערה מהחילול שירות לאומי, כך פסק החזון איש. זה ידוע, פסק הלכה של חזון איש מפורסם. בקיצר רבי ישי,
אז הצעירי פאי, פעילי אגודת ישראל, לא קיבלו את הדין הזה. וגדולי ישראל, היה ביניהם ויכוחים, עניינים. השאלה האם באמת לצאת ביד רמה נגד פאי, או שפשוט לא להתייחס אליהם, היה ויכוחים גדולים. והרבנים של המזרחי הגיעו לחזון איש, איפה ראית את זה בשולחן ערוך? איפה כתוב בשולחן שירות לאומי? ואז הוא אמר להם, זה כתוב בלב היהודי. בקיצור, היה שם סלט שלם, היה שם פרוספקטים, יריק ולעבור, יוצאו ברחובות וכו' וכו', היה סיפור שלם. קיצור, מוריי ורבותיי, הגיע עוד שלב, עוד בחירות, ואז הייתה שאלה, והעלו רעיון. יש את כיסאות? יש כיסאות? יש מקומות רבי זה, שרוצים. מי שרוצה יש כאלה מקומות. עכשיו אני אמור לסגר הרבים בכלל. תצפית ולמעלה. זה הצלפים שלנו. טוב, בקיצר, אז באו לארבעון קוטלר ואמרו לו, כבוד הרב, הוא היה במטוס, והכנסייה, הכוונה, גדולי הדור כבר פחות יותר כבר התכנסו ביניהם, והחליטו מה עושים, והשבו ביניהם, וארבעון קוטלר הגיע ישר מהמטוס, ישר להוועידה, ישר לכנסייה, שם ישבו כל גדולי הדור. והגדולי הדור, הפלסרו, המשניצר, היה שם עסק רציני ביותר. טוב, בקיצר, הרבה ישראל שאלו להכניס את פאי, לא להכניס את פאי, ואז ארבעון קוטלר נכנס. ידע שארבעון קוטלר מצד אחד הוא היה שיא האש, שיא התקיפות, אבל מאידך גיסא הוא היה חכם. תמיד הוא היה אומר שאדם נותן תוכחה, שאדם נותן מוסר, למה הדברים לא מתקבלים? כי החבר'ה קולטים שהבן אדם רוצה לנקום. התוכחה לא מתקבלת במאור פנים, כי אדם מחפש לנקום, אבל אם אדם ייתן תוכחה מלב אוהב, שיהיה באמת מלב שלם, באמת 100%, 100%, אז באמת תוכל תקבל. כן, אומרים שבעל שם טוב היום על התלמידים שלו, שלפני הדרשה, תגיד לברוא עולם, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה מעם ישראל? די, תפסיק, מה אתה רוצה מהם? כמה עצר נתת להם, כמה זה? כשאתה מגיע לדרשה, רבי ישראל, כמה עצרה יש לכם? כמה הבעל שם טוב. שלפני הדרשה, הדרשה צריך לדבר משל, ריבונו של עולם. די, תשחרר את העצר מהם. ובדרשה, דבר איתם. למה אתה לא תגרום על העצר? כמה הבעל שם טוב. זאת אומרת, שאדם צריך לדעת שהתוכחה תהיה אמיתית, שכל מה שהוא עושה זה לפנים, אבל מה שהוא מדבר עם השם ידועה זה אחרת לגמרי. ככה אמר הבעל שם טוב. גם ארבעון קוטלר ככה. אז ארבעון קוטלר אוחז, שברגע שאתה נותן תוכחת מגולה, אז אתה מפסיד הרבה. ולמה? שאם קולטים שחס וחלילה אתה רוצה לנקום או משהו כזה, חלילה וחלילה זה יכול לעשות דברים רעים. שזה בא באמת מלב טהור, מתקבל לדברים. אומרים שם שלום סלפר, והחיגע אליו זה יהודי, חלמו לכבוד הרב, אשתי לא חוזר בתשובה. אני חזרתי בתשובה, ואשתי נשארה חילוניה, והיא לא מוכנה לשים כיסוי ראש. היא מוכנה לשים חצאית, מוכנה לשמור טהרת המשפחה, מוכנה לשמור שבת, היא גם מוכנה להניח תפילין, אם אתה רוצה, אבל כיסוי ראש היא לא מוכנה. ואני כבוד הרב, נמצא בשיעורי תורה, יש לי רב בלי עין הרע, מחזק אותי עניינים, חיזוקים, פיצוצים, עניינים. אני בא הביתה את כל הדרשה של הרב, אני אומר לה, מוריד על הראש, מפרק, מפוצץ. והיא לא רוצה לחזור בתשובה, לא רוצה להשיג כיסוי ראש. באנו ביחד רב שם זאת אורבך, שהרב יגיד מה לעשות, ככה אמר אותו אברך. אותו בחור, כן, שחזר בתשובה. אמר רב שלמה זלמן, אז מה אתה רוצה בעצם ממנה? אמר כבוד הרב, מה זה מה אני רוצה? תראה איך היא נראית, תראה איזה קרה יש לה. עשה קרה, צומק לי בפסים, את הכותונת פסים צריך להטביל לך בדם של העיזים. ככה צועק לידה. קיצר אמר רב שלמה זלמן, אמר לך, אתה יודע, היא עשתה המון, היא עשתה המון, אני יודע שזה אסור, אבל היא עשתה המון, הרי תראה, היא שמה חצאית, שמה שמלה, וברוך השם, באמת מה, היא שומרת שבת, ותראה, היא איתך בטהרת משפחה, אתה יודע איזה סיפורים, היא עשתה המון, אני יודע שזה אסור, אני יודע שגילוי הרוס היא אסור, אני יודע שזה אסור, אני יודע שזה אסור, אבל תראה, היא עשתה המון, תראה כמה היא עשתה. והוא אמר לו, כבוד הרב, רגע, אתה איתי או איתה, כבוד הרב? הרב, אתה יודע מה זה הרב? זה פריצות השם ירחם. תחיל להביא מוסר הרב, שלום וסלם, הרבה, אתה יודע, בעלי תשובה מורים בעיניים, אתה אומר, כבוד הרב, בוא נה, כבוד הרב כפרה עליך, מה זה? הרב זה אמר שמי שמתיר פיה הוא קליפה, הרב, זה הרב כאילו, מה זה כבוד הרב, מה אתה רוצה להיות קליפה את חיה? מה קרה? טוב, בקיצר, אמר לו, שלום וסלם, לא, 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 אני מסכים איתך, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור, אבל תראי כמה היא עשתה, היא עשתה המון, היא עשתה המון. קיצר, הוא היה שם דוסבך, לא מבין מה קורה כאן. הרב, הוא היה בטוח שיגיע לרב, הרב יבוא עם איזה אוזי קטן, איפה הפאה? זה בסדר? כבוד הרב, תוריד לה גם את הצלליות בעיניים, תעשה חיוך, מוריד. פרשה זה הרבנים, פתאום אמרו, שמע, היא עשתה המון, היא עשתה המון, היא עשתה המון. אמרו לו, כבוד הרב, תהייתי עם הכתובת, מה קרה? הרי זה בא ללמד, יצא ללמד, תאונת עבודה. קיצר, מוריי ורבותיי, שהם ירדו לרמת המדרגות, היא אמרה, רק שתדע לך, שיותר אתה לא תראה אותי בגילוי ראש. אני שמה כיסוי ראש עם הפונפון של החסידות, גם קרחת אני עושה בראש. אני עושה מספר 0, עכשיו תראה שט כל בוקר, זה מגיע לך עכשיו. עונש, תראה שט כל בוקר, עכשיו תראה ככה. ככה בא בראש, כן, הרב עוזר כותב שיש מצווה שאנשים גלחו את השיער שלהם, עובדיה אמר שט, ככה בא בראש. הוא אמר, מה זה, קם בבוקר, על הבוקר משנה הבריאות, על הבוקר קם, רואה שט, מה זה? אבל הרב עוזר אומר, מה פתאום, זה לא שט, הרב עוזר אומר הפוך. מי שמגדל את שיער, יש שט, יש מתחיל תשובה.
נכון, נדע מביא אותו. הוא אומר שהאנשים מגדלות שיער כמו לילית, מגדלת שיער, תורידי זה, נגמר הסיפור, ראית רבקה, היה שיער. עכשיו נגלח לגמרי, כמובן כל אחד יעשה לפי הרב שלו, מי שלפי הרב עובדיה אז ישיר לו שיער, מי שלפי הרב עוזר, שתעשה מהשיער הזה, כן, וילון למדבר, ככה שיהיה ככה פחות יותר נאה, שיהיה זכר לשיער בימין מחודש, כי הלל הזקן שהיה כורחן בבת אחת ושרופן, גם בכריכה השנייה. אבל מה שלא יהיה, היא ירדה למטה, אמרה לו, קיבלתי עצמי, כיסוי ראש של הפונפון, תראה, אני עכשיו סינר, אמרו לך עם הסינר של הזה, עם הסינר הזה, אמרו לך, ונעליים של הקטקטים, חכה, ככה. בקיצר, רבי סייר, אמר, בוא נעמר, לפנאתי, הלו, לאט לאט, אנחנו בעלי תשובה, אל תקפצי לגמרי, רק שימי כיסוי ראש. בקיצר, לא, אני גם אומר, סתירה ששואל אותך, נתתי לך את כל הדרשות של כל הרבנים, יש דיסק שלם על זה, את כל הדיסק נתתי לך. לא שמעת. אני מסביר לך, מפרט לך, לא שמעת. רב שלמה זלמן אוירבך דיבר מילה ובא לטובתך, פתאום, מה, הבנתי. הייתי צריך להגיד לך, אל תחסי את הראש. היום היית באים שמחה, כי היה מצוין. אני צריך שזה הולך הפוך, אני רואה שזה עובד הפוך עשר. היא אמרה, אני אסביר לך למה קיבלתי. שאתה נתת מוסר, מה נתת? תהיה חתולכת, קליפה, שרפו אותך, בטבון, בגיהנום, בתה. הבאת את השיעור לבית. לא מביאים את כל השיעור הבית כהווייתו. אתה רוצה שהיא תשמע את זה כהווייתו, תביא אותה לשיעור. אבל לא מביאים את השיעור הבית כהווייתו. אתה לא יכול, אי אפשר. אבל תראה מה אמר שלמה זלמן. אמר, תראה, היא עשתה המון. כל פעם שאמר את זה, עליתי עוד קילו. היא עשתה המון. הוא הרים איתה, אתה מזב רוח. היא עשתה המון. הרגשתי שאם אני עובד באוויר, אבל כל פעם שהוא אומר, היא עשתה המון, הוא אמר, אבל זה אסור, אני יודע שזה אסור. שלמה זלמן היה חכם. הוא לא נתן לה פתח, הוא אמר, היא עשתה המון, אני יודע שזה אסור, חזקה, אני יודע שזה אסור. מצד אחד הרסתי המון, אבל אסור, המון. הרגשתי שאני מכון כושר, לשבת, לגשגר, המון, הכל. מה הולך? מה נזכר? ואז מוריי ורבותיי, היא אומרת, אם באמת אני מקבלת מהרב את הניפוחים, צריכה לקבל גם את האמת. הוא אמר, עשיתי המון, אבל הוא אמר, זה אסור. זה חדר ללב, וככה קיבלתי. מוריי ורבותיי, רבי אהרון קוטלר ככה היה חד וחלק, הוא היה תקיף, אבל הוא פחד מאוד שאולי זה נגיעה. הוא פחד מאוד, אולי זה נגיעה אישית, אולי באמת זה לא לשם שמיים אמיתי. הנה משה רבנו בנו צרפת. ועוד בנו צרפת למשה רבנו. הורים למשה רבנו, אבין עומד במגפה. אומר רש"י, לא, מת בחטאו. הוא לא היה מעדת קורח. אומר משה רבנו, רק רגע. ידעו וישמע מה ידבר השם. אני רוצה לשמוע מה שהוא אומר. מה שהוא אומר, אשר ילוד אישה, שכל מה שהוא אומר בורא עולם שומע לו. אבל רבי, זה מה זאת אומרת? משה רבנו, כל התורה כולה, משה רבנו נשכחה ממנו הלכה, מה אפשר פה? מה קרה? מה קרה שמשה רבנו מעביר לדין תורה להשם יתברך, ואתה לא יודע את זה בעצמך? שבא מוריי ורבותיי, כתוב בעל שך הקדוש, משה רבנו ידע את ההלכה, ידע מה עושים, ידע מה בנחלה. רק אמר משה רבנו, תראה מה קורה כאן. כאן האישה הזאת באה לספר שאבא שלה, האנשים הללו באו לספר שאבא שלהם, לא היה ועדת קורח. אז הוא היה איתי. אם הוא היה איתי, אולי מה שאני מתאים לו זה נגיעה אישית על קורח. כי הוא היה איתי. אמר משה רבנו, הוציא עוד חלק. חד וחלק. אני לא מתערב, לא מדבר, נגוע בדבר, לא מתערב. נגמר. כן, היה מפורסם, היה שח. שח ברודיה. וחושב משפט, נשאר בחושב משפט, נדע שהשח, בעל השח, היה לו... הסיפור הזה מופיע זה בשם השח, הרב עובדיה כותב שזה לא השח, זה הסמך, כך כותב הרב עובדיה. גם הרב מזוז אומר שזה לא יכול להיות שזה השח, הרב עובדיה כותב שזה לא היה השח, מחמת שהשח, בתקופה של השח, עדיין לא התפרסם בחייו בחושב משפט, רק כשנפטר השח, יצא החיבור חושב משפט על השח, על השח על החושב משפט. אז זה לא ייתכן, על השח זה על הסמך, בעל הסמך, כן, זה מירת עיניים. קודש קודשים הוא היה. ואומרים שהיה לו פעם אחת דין תורה, היה לו דין תורה עם איזה בן אדם. טוב, הוא בא לדין תורה עם בן אדם, והדיין פסק לרעתו. הוא אמר לו, מה זאת אומרת לרעתי? הרי אתה לא יודע שכך וכך ברמב״ם וכך וכך בטור. עכשיו הדיין לא הבין מאיפה זה נפל עליו. אמר לך שפן, לא יודע, באת להיות חכם? אמר לך שפן, לא יודע מאיפה זה הגיע אליו. אמר לו, מה קורה כאן? הוא לא שואל, מה הולך? קיצור, מוריי ורבותיי, חישבו את כל הסוגיה, אמר לדיין, שמע, אני צריך מנוחה. I need some break. זה קצת הפסקה. יצא החוצה, פתח ספרים רבי ישראל עד הגג, בודק, חופש, אומר יש לי תשובה. בא לדין תורה, אומר לעשות תשמע, אני מה שחייבתי אותך, אני צודק, כך וכך העניין, אני צודק. קיצור, מוריי ורבותיי, שמע את זה עצמה, אמר לו, חשבת שאתה צודק. לא ראית שהגת אריה, לא ראית כך, לא ראית זה, לא ראית דור אבן, לא ראית טה. אמר לו, דיין, אני עייף, צריך עוד הפסקה קטנה, פשוט לא ישן אתמול הרבה, אני כבר חוזר. אל תחזור אליי, אני חוזר אליך. ככה היה. קיצור, רבי ישראל נכנס לחדר, בודק, יש כאן אריה, תאיר את עיניי, רואה, שלא יפטרו אותי מהבדין. ואז פתח ספר, יצא לו ספר, עצמה. ספר עושה את עצמה בעצמו.
הוא בא ואומר, יש ספר שהתפרסם לא מזמן, יצא בחוברת, אז עדיין לא היה על השולחן ערוך, רק עשו את זה על השולחן ערוך ועל סקדים, זה בהתחלה היה על חוברת, ואחרי זה ראו שזה כזה מוסך, שמו את זה על השולחן ערוך ביום. והוא אמר, פוסק אסמה ככה. אמר לי, דידי יקר, לא נעים לי, אבל אתה יודע שאני אסמה. אמר לו, אתה אסמה? שקבל אסמה, אתה יודע, אתה באמת, אתה אסמה. אתה אסמה, כן, אני אסמה. אמר לו, תראה לי. מראה לו, אומר, אסמה מסתכל על פירוש אסמה. והוא רואה באמת שהפסק לרעתו של אסמה, עדיין צודק, אסמה אתה יודע. ואז אסמה אמר, שעכשיו הוא מביא את הירושלמי, שהירושלמי מספר על יוסי, רבי ישמעאל ברבי יוסי. שרבי ישמעאל ברבי יוסי, היה לו מוריי ורבותיי איזה יהודי אחד שהיה מאוד מאוד קרוב אליו, שעשה לו איזה טובה. ורבי ישמעאל ברבי יוסי, באמת מה, אותו יהודי בא לדין תורה אצלו. הוא בא אצלו לדין תורה, ואמר לו, אני לא יכול לדון אותך, אתה עושה לי הרבה טובות, לך לדיין ההוא. אבל הוא אמר, לדין תורה שלו הלכתי. הוא אומר, רבי ישמעאל ברבי יוסי, שהלכתי לדין תורה שלו, וכל הדין תורה שמתאים את זה לצוות חברו, אני אומר בלב שלי, רגע, אבל הוא יכול לענות לו ככה, רגע, הוא יכול לענות ככה, רגע, הוא יכול להגיד ככה. הוא אומר, הרגשתי שהלב שלי נוטה לאדם שאני קרוב, ואז אמרתי, טיפח רוחם של מקבלי שוחד, שהכל הפוך. וואי ורבותיי, ככה אמר אסמה. כשאני כתבתי את הספר של אסמה, הייתי נטול מנגיעות. זה היה לימוד לשם שמיים, זה היה נטו לשם שמיים, נטו לשם שמיים. אבל עכשיו זה הגיע אליי, תראה, רפאתי את הכל. תראה, מה זה תורה שלא ישרה. מוריי ורבותיי, זה מה שמחד רב אהרן קוטלר. שיהיה ישר, שיהיה אמת, שלא יהיה שקר, שלא יהיה מובן. שהכל יהיה ישר, אמת לאמיתו. שלא יהיה טיפת נגיעה, אפילו טיפת נגיעה, שהכל יהיה ישר, חד וחלק. זה רב אהרן קוטלר. שרב אהרן קוטלר אמרו לו שפאי רוצים להצטרף. הוא אמר, רוצים להצטרף, יכול להיות שכן. ואז הוא אמר, מוריי ורבותיי, לקרב, לא להרחק, לקרב, זוכרים שהיה אז מודעות ברחוב לפני כמה חודשים. אין כניסה לבעל אייפון, אין כניסה בלי אייפון. אז רב שטיינמן ביקש, ישירו שמי שיש לו אייפון תמה, מי שיש לו אייפון אין לך לגרם, ישירו את הכל. אבל אין כניסה לבעלי אייפון, לא להשאיר. הוא אומר למה, אברהם אבינו לא היה מקרב, מה קורה? אז מה, בגלל שהם מסכנים, נפלו בעבודה זרה וגילו עירות שפיכות דמים, בגלל שהם חוטאים מחטיאים, בגלל זה צריך לרחק אותם? לא, אפשר לקרב אותם, ככה אמר רב שטיינמן. הוא אומר, אתה אין כניסה לזה, תשאלו אותה אין כניסה, תחליטו, יש כניסה לגיהנום, יש כניסה לבעלי אייפון גיהנום, כף הכלח, הכל פתוח לפניך, אפשרויות בלי עין הרע, הכל פתוח, לאן שאתה רוצה, גלגלון באוויר, לזיקוקים יש, מה שבא לך, הכל הפתעות, כל ההפתעות והאטרקציות, ומקחת, ומי שיש לו גם זוגי עם אשתו, זה חוויה זוגי, זה משהו מיוחד, אין שום בעיה, ויש כאלה עם כל הילדים, ברוך השם, יש מבצעים, מבצעי חיסול, בדרך כלל, מחסלים אותך לגמרי, מצוין, ברוך השם, משתבר שמולד. טוב, בקיצור, כן, אמר לי זה אחד. אלא אמר לי זה אחד היום, כי אחד ראה אותי, אמר לי כבוד הרב, הם עשו מבצע עמוד ענן, עמוד האש, צוק איתן. הם עושים רק מבצעים, מה עם חיסול? מה עם מכירת חיסול? מפסיקים מבצעים, יאללה, מתי פשיטת רגל? מה חיסול? מה קורה? טוב, בקיצר, מראי ורבותיי, זה היסוד. אז היסוד שמגיע מידת האמת. רב אהרן קוטלר פחד מאוד, שלא יהיה נקי, שיהיה אמת, שיהיה אמת לאמיתם. ואז רב אהרן קוטלר התחיל לדבר, שהוא מדבר, מהמטוס לחג התחיל לדבר, לקרב ולא רחק וכולי, תוך כדי הדרשה. הגיע הרב לוריץ, שם לו פתק. הוא רושם לו בפתק, הגריס עלי פיד בריסק. דעתו לא לקרב אותם. ודעתו שכמה שפעם אחת הם פגעו בגדולי התורה, והאנשים הללו יראו את פרצופם האמיתי שהרימו יד בתורה כמו שרבנו עליו השלום, אין כניסה. הבריסקירוב אמר, הגריס עלי פיד בריסק, שאין מצב לא להכניס. הוא עצר את הדרשה באמצע המילים, ורב אהרן קוטלר שהיה מדבר. איך אמר רב נתן ורצוויגל, הוא אמר שהיו שומעים את רב אהרן קוטלר והיו שומעים את רב ברוך בר, אומר היינו מרגישים סוכריה בפה, ברוב המתיקות שהיו מדברים. מוריי ורבותיי, ככה היה. רב אהרן קוטלר הפסיק את הדרשה באמצע הדברים, באמצע הפסיק. ביקש הרב לורנס להגיע, הרב לורנס נכנס ביחד עם הרב פינקל. והרב לורנס אמר להם, אני שמעתי מפורש מהרב מבריסק, מהגריס הלוי, שמעתי ממנו, שוודאי שאין לצרב אותם לשום ועידה. פעם אחת עשו טעות עם גדולי התורה, אין כניסה יותר, יותר לא ישבו ביחד. הדבר היה דבר נורא ואיום ואין כניסה. ללכת נגד פסק של החזון איש, נגד פסק של החזון איש לגבי השירות לאומי, מי יכול להרים את היד מול החזון איש? מי יכול להרים את היד החזון איש בדברים כאלה שמקדושה? מי יכול להרים את הידיים? כשהרב כותב את החזון איש, אומר עליו יביא אומר, מופת הדור, מי יכול לדבר? חזון איש, מי יכול לדבר עליו? שהם באו ואיזו פניהם נגד כל גדולי הדור שהסכימו בחזון איש, זה ודאי, אין מה להכניס אותם. ככה מסקר את זה לוי. טוב, הוא נכנס לחדר, סיפר הרב לורנס לכולם את הדברים. רב אהרן קוטלר אמר, רב אהרן קוטלר, שמעתי, קיבלתי, אבל לא עד הסוף. אני חייב לשמוע את הדברים מהמקור. חכו לי חצי שעה, שעה, אני הולך לרב מבריסק, אעשה את העניין. קיבלתי, אני מאמין לכם. אבל אני רוצה לשמוע מהפה, יש יותר מדי עיוותים, שינויים, לשון, אני ככה, כמו שכתוב הרב מצרים. אתה מספר איזה משהו, אבל אתה יודע, מילה אחת משנה את הכל, מילה אחת משנה את הכל.
לכן, נזהר בלשון. הלך לברסקירון, מורי ורבותיי, אמר לברסקירון את אותם המילים. מורי ורבותיי, הוא חזר לדרשה ואמר, רבי ישי, אני חוזר בי. מימיי לא חלקתי על הרב מבריסק, ומימיי לא אחלוק אליו בענייני השקופה. הרב מבריסק אמר, אין מנו לעולם חילוקי דעות, אנחנו ביחד. אם אמרתי עכשיו לקרב, עכשיו לרחק וכו'. זה הסיפור שהיה עם רבן קוטלר והרב מבריסק, ובאמצע הרב לוריץ, והרב פינקר. מה זה הסיפור הזה? אז כולם מתלהבים, ההתבטלות. איך הוא התבטל, הרב מבריסק? איך הוא התבטל? איך הוא התבטל, רבי ישי? אני לא מתלהב מזה. ודאי שהוא התבטל, מה השאלה? רב אהרן קוטלר, גדולי תורה אמיתיים יודעים מה זה תורה. אז תורה מתבטל, זה התבטל אליו, זה אליו. אז תורה מתבטל את התורה, יודעים את זה. חד וחלק, יודעים את זה כולם. מורה ואותה, אתם יודעים מה אני מתבטל יותר? אני רוצה לשמוע את הדברים מהאור הגדול, זה הפשט. אני רואה את זה, זה חי יותר, זה מקבל יותר קדושה. מורי ורבותיי, ולכן תלמידים שראו את רבם, תלמידים שראו רב מול העיניים, זה תלמידים שראים אחרת. זה הפשט רבי, זה שימו לב טוב. פנחס ואלעזר בן אהרון הכהן, את מי הוא ראה כל הזמן? משה רבנו. אתה רואה את משה רבנו, אתה כל הזמן מהמקור. אתה חי כל הזמן אש, מויש רבנו, כל הזמן מהמקור, אתה כל הזמן רואה את משה רבנו. מה אתה רוצה? אז משה רבנו עכשיו דן בדין ודברים וכולי, יש פה נידון, יש פה עניינים, מובן. אבל אתה אומר את משה רבנו, שפנחס בא ועושה כזה מעשה, זה גדול, זה נורא, זה בריתי שלום, אבל מה אתה רוצה? אתה רואה את משה רבנו, אתה רואה את הצדיק, אתה רואה את בני משה כבני חמה, אבל מוריי ורבותיי, יוסף הצדיק במצרים, מה הוא ראה? ראה זימה, ראה ניוף, ראה את פרעה, עבודה זרה, מה הוא ראה? ועמד בניסיון, פנחס יש לו שכר יותר גדול, אבל נחת רוח ושם השם זה יוסף הצדיק. ולכן מוריי ורבותיי, יוסף נקרא צדיק, כי האדם שעומד בניסיון בפרט בסתר, ואדם שומר על העיניים ברחוב, ואדם שבבית שלו סרט עם אשתו והוא שותק, האדם הזה יותר מאשר מקדש שמיים ברבים. ולמה? יוסף הצדיק, מה אתה רואה? האדם שמקדש שמיים, תודה רבה, כמו אברהם, זה בחסד, אבל שיש דין על האדם. מילה אחת זרקו לך במשרד בשקט, מילה אחת זרקו לך שלושה ארבעה אנשים ואתה לבד, אתה סוגר עניין, אף אחד לא יודע, אף אחד לא רואה, זרוק משפט או כס נגמר, ואתה עושה אתם מדבר מוריי ורבותיי, זה נקרא יוסף הצדיק. מה יוסף ראה מסכן, ראה את פרעה, ולכן מוריי ורבותיי, אברהם, נאמר על אברהם העברי, כל העולם בעבר אחד ובן השני, נאמר על הדברים, אבל יוסף הצדיק, מוריי ורבותיי, עליו נאמר, ויוסף היה במצרים. רש"י אומר, יוסף היה במצרים, הפסוק מיותר. מה, אנחנו לא יודעים שיוסף היה במצרים? מה, אתה עכשיו ספר לי עכשיו קורות חיים על יוסף? מה קרה? לא, לא, אומר רש"י, זכור טוב. יוסף שאתה רואה עכשיו, זה אותו יוסף שהיה אצל פרעה, זה אותו יוסף שלמד חברותה עם יעקב, אותו דבר, אותה דרגה. אדם במסמדרש ואדם ברחוב, אותה דרגה. הולך לקנות משהו מההיפר, הולך לקנות משהו מטיב החסד, הולך לקנות משהו באמת מאיזה מקולת, כאילו הלכת להוציא ספר מהספרייה. הקדושת העיניים, השמירת העיניים, הדבקות בהשם ברך, זה אותו דבר, זה יוסף הצדיק. יוסף היה במצרים, אברהם היה גדול, אבל ישנו מלמלך מפחיד. והרעיון שלי היום רבי ישראל, ולכן יוסף יצר מפנחס, שבורא עולם אוהב יותר את העמידה בניסיון, מאשר קידוש שם שמיים. השכר של קידוש שם שמיים זה יותר, אבל העמידה בניסיון זה נחת רוח הרבה יותר גדולה. תראה, הבן אדם עומד בניסיון, תסתכל, הבן אדם בניסיון עומד, תראה, הבן אדם עומד בניסיון, רואים שהקריט של הפרי בפעם אחת ישב בדי שלום, פתאום נכנס לאחד החסידים, הוא עמד, היה מגיש אליו מרחובות, כן, עליו השם, עמדה יגידה, עמדה דוד משה מקריט של הפרי, קודש קודשים הוא היה, נכנס לאחד החסידים, הגיע, הוא עמד. אז אמרו לו, רב, מה קרה? הוא אמר, אשתו הקניתתו. בגמרא מסעות ברכות י"ח עמוד ב', יש כתוב שהמעשה בתור חסיד, שאשתו הקניתתו בערב ראש השנה. הלך לבית הקברות לישון, מה שאומר זה היה רק חלום וכולי. אשתו הקניתתו! אמר לו, אני קמתי לכבודך כי אתה שתקת לכבוד השם יתברך ולכבוד שבת קודש. קמתי לכבודך כי כשאדם שותק למען השם עומד בניסיון, שם השם עליו, נכנסת עם שם השם, שם השם נעמדתי. שם השם עליך, אתה עומד בניסיון, שם השם עליך. הגיע פעם יהודי לטש רבי, השם יתן רפואה שלמה, הרבי מיטש. והגיע אליו מוריי ורבותיי, והרבי מיטש אמר לו הרבי מיטש, תדע לך, אם היית יודע מי נכנס איתך כיתות כיתות של מלאכי השרת, אמור לי מה מעשיך, אמור לי מה מעשיך. אמר לו, כבוד הרב, בזכות הספר שלך יש לך ספר עבודת עבודה,
אני קורא בספר שלך וקראתי שם שער שמירת העיניים, וקראתי שם את המאמר שהרב אומר שבשמיים אדם יראה מעמלה שמירת העיניים, היה לא מזיז את עיניו ברחוב בכלל, מאז קיבלתי עליי שלא מראה את עיניים ברחוב, הולך 400. אמר לו ברוך השם, היית יודע עשר מלאכי השרת נכנסים איתך, היית מודה לי ואני מודה לך שבזכותך ובזכותי, תודה רבה, מיני ומנך התכנס אל העם. וואי ורבותיי, זה הכוח, זה הכוח. היה מעשה ברבנו אריזל, שרבנו אריזל ראה על אדם אחד שנגזר עליו גזרת מוות, ואמר רבנו אריזל, אמרו, זה האדם הזה גזרת מוות, גזרת מוות. אמרו, אמרו, אפשר לעשות משהו? אומר, לא, מלאך המוות כבר עשו, עם החרב, די, כבר על הצוואר, אין מה לעשות. אמר לו, אפילו חרב חדם מונח, עצמו שלא יש מלאכים, וגם המפוסר למצוא ברכות הפיוט. אמר לו, אני מצטער מאוד, דפדט, אני מצטער מאוד, אומר. אומר, כבר אמר לו, ברוב שהוא כבר הבן אדם כבר במוות, מלאך המוות כבר חתך. חתך! קיצור מוריי ורבותיי, למחרת מגיע אותו אחד, חי, נושם, מה זה חרב? בוצ'ק אותו מגיע, לכוחה. אמרו לו, אמרו לרבנו אריזל, הנה, כבוד הרב, אתה אמרת שהבן אדם מת, מה קורה איתו? אמרתי, קרא לו לכאן. קרא לו, אמר לי, תגיד לי מה מעשיך. תגיד לי מה מעשיך. אמרו לו, כבוד הרב, אתמול בלילה הרגשתי לא טוב. הלכתי ברחוב, והיה לי איזה ניסיון של עבירה. והניסיון הזה של העבירה, ממש, עם כל מה שהרגשתי לא טוב, זה בער בקרבי, קיבלתי כוח כמו נער. והחלטתי שאני עושה כבוד למלך. החלטתי שאני עושה כבוד למלך, למי שאמר והיה עולם, מאיפה יהיה לי הכוח? נזכרתי במה שאמר פעם יהודי קדוש שקראו לאדמו"ר מסקולן. שהאדמו"ר מסקולן היה בכלא, למה? כי הוא היה מסקד הרבים. שהגזרה של המלכות הייתה שאסור ללמוד תורה ואסור להניח תפילין ולא שבת. הוא הלך, לימד ילדים תורה ושבת. נכנס לכלא אדמו"ר מסקולן. שמו אותו בצינוק, לקחו לו את הכיפה מהראש, גזרו לו את השיער, גזרו לו, הכל היה בצינוק. והוא אמר שאז היה השנים שהוא התפלל הכי הרבה בצינוק. הוא אומר, לא היו לי שנים כאלה, ספרים הרבה ללמוד לא היה. הייתי חושב בלימוד, אבל הרבה הייתי מתבודד ומדבר עם השם. שאל אותו התלמיד, איך עמדת, החזקת מעמד? כמה שנים בצינוק, אפילו כמה ימים בצינוק, איך מחזיק מעמד, איך אפשר להתפלל בצינוק? הוא אמר לו, אני בהתחלה חשבתי להתייאש, עד שהגעתי בתפילת שחרית לברוך שאמר והיה עולם. ואז הגעתי לממרה של בור כוזר, בור כוזר הוא מקיים, אמרתי בור עולם כוזר גזרה לאדם, אבל הוא מקיים את האדם לתת לו כוח לעמוד בגזרה. בור עולם כוזר, אבל גם מקיים, קח מכה, אבל קח גם התמודדות איתה ביחד, קח את זה, קח מכה, קח תרופה איתה ביחד, כוזר ומקיים, ככה נזכרתי. מוריי ורבותיי, אמר אותו אחד הרבנו אריזל, כן זה, נזכרתי שבור עולם לא מנסה את האדם במה שהאדם לא יכול. וברוך השם עמדתי בניסיון. אמר לו רבנו האריזל, שראה מלאך המוות שעמדת בניסיון, הוא רעד מפחד וברח ללמעלה למשכן שלו של מלאך המוות. ככה אמר רבנו האריזל, שעמד האדם עומד בניסיון, מבטא למה רבי קניבסקי אומר, לך מי שמבזים אותו מיד רגש ברכה. למה? כי אדם שעומד בניסיון הוא מבטל דינים, הוא מסלק אותם למעלה, מראה עדיין פוחדים. אומר הזוהר, אדם שעומד בניסיון את המלאכים רועדים ממנו. איזה פחד, רבי ישראל, מורדים, עולים למעלה, עכשיו הכל פתוח, עכשיו הכל פתוח. מה שאתה מבקש, מה שאתה מבקש מתקיים, מה שאתה מבקש מתקבל. מוריי ורבותיי, זה הפשט עכשיו, זה הפשט, היי הפשט חי. כתוב הפסוק, ותשרת הארץ לפני אלוהים, ותשרת הארץ לפני אלוהים. נקדים קודם מדינה דרך ארץ, את הפירוש הגדול של המגיד מקוזיס, והפשט תשרת הארץ לפני אלוהים. הרבה אנשים, מוריי ורבותיי, הגיעו במינה לשחיתויות. הרבה אנשים הגיעו לדרגות מושחתות מחילה בחיים שלהם, הרבה אנשים. אומר המגיד מקוזיס, מוריי ורבותיי, למה? ותשחט, אתה יודע למה אתה מושחת? כי הארץ לפני אלוהים, כי יש רק השמיעות לפני הרוחניות. אמר פעם הרב שר, יש אברך בגיל 40, פתאום יש לי עורך תפילה. למה אני בכולל? מה יש לעשות בכולל? אולי אני צריך קצת לעבוד, אולי זה. אומר הרב שר, לא למדת מוסר בגיל 20, 25, 30, תראה, אתה מדבר עכשיו. לא למדת מוסר, זה כמו שסברים על הרבה, זה היה בעלון שעבר, יש עלון מתמים, עלון יפה כזה שהילדים אוהבים אותו מאוד, גם המבוגרים אוהבים אותו מאוד. נכתב, היה בעלון מתמים על שהיה איזה רבה אחד, שהרבה הזה היה בעבר, לפני שהרבה היה מתקן שעונים, הוא לא רצה להיות רבה בהתחלה, היה מתקן שעונים, עד שנהיה עני והיה צריך להיות רבה. נהיה רבה גדול, חסידים, עניינים, קבלת קהל הייתה, היה שם איזה ילד קטן אחד. והוא בא לרבה, אמר לו רבה, כן, מה אני אברך אותך? אמר לו, כבוד הרב, שום ברכה, יש לי שעון התקלקל, הרב יכול לתקן לי אותו. שעון מקולקל עם הרב יכול לתקן. הרבה רצה לבלוע אותו, רצה לתקן אותו תיקון מוחלט. אמר לו, לא, אני שמעתי שהרבה הזה היה, אתה מתקן לך בעל הזמן ברמה, תקן אותי. אמר לו, הרבה תעזוב, הכל בסדר. הרבה פתח בענווה, פתח לו את השעון, לקח בורג, עניינים, סידר לו את השעון, ואז הרבה החזיר לו את השעון, אמר לו, רבי בני יקר, השעון הכל היה בסדר.
המחוקים במקום, הכפתורים במקום, הרצועה במקום, המסגרת במקום. רק דבר אחד, בתוך השעון הזה יש קפיץ, הקפיץ היה עקום. רק השארתי בפנים את הקפיץ, הכל חזר לעבוד. הוא אמר לו הרב אל התלמיד הזה, קח את זה לעבודת השם. האדם יש לו ידיים, רגליים, פאות, זקן, מקבט, הכל טוב. אבל משהו בקפיץ, בלב עקום, הכל הולך עקום. שאין מוסר ליישר את העקומיות שבלב, שאין מוסר לחיות כל לילה לפני השם יתברך. ריבונו של עולם, קרב אותי אליך, חיה אותי ריבונו של עולם. לא רוצה כבר להיות רדום, להיות חרדי מת, רוצה להיות אש, לא רוצה להיות חרדי וישכח כאן להיזהר עליי, רוצה להיות בוער להשם יתברך. זה הקפיץ עקום, הכל עקום. שהקפיץ מתיישר, התפילה פתאום נהיית אש, התורה עולה ועולה, והשמירת העיניים, הקדושה והתורה, גוזר ומקיים, גוזר ומקיים. מוריי ורבותיי, אז אומר מגיד מקוזניץ, ברמת שאנשים לא ישרו את הלב, והיה מעניין אתם יותר ענייני גשמיות, ענייני גשמיות, רק תגשמי ותגשמי. רואים שפעם אחת פגש רב חצקל, רואים שפעם אחת פגש רב חצקל, הוא היה באיזו עירה באנגליה, באנגליה היה אדישות, הוא אומר, אברכים אדישים, אברכים אדישים, יוצאים מסדר, אין שמחה, אתה לא רואה שמחה לפנים, בא הביתה עצבני, מה אתה עצבני? אתה מלך, מה אתה עצבני? מה קרה אתה עצבני? אדם שלא מתור עצבני, תגיד לי, מה קורה לך? מה קורה לנו, רבי ישראל, מה קורה לנו? מאושרים, איזה מאושרים? אני מסתובב בהרצאות בערים, אתה עובר ברחובות ריק, ובני ברק השתבח שמולד, רב חיים אמר, דפי גמרא, כיפת ברזל זה דפי גמרא. איזה אורות רבי ישראל. פעם שעברה רב חיים אמר פעם שעברה שההבטחה של החזון איש הייתה לפני האינטרנט, ועכשיו שיש אינטרנט אין הבטחה של החזון איש, יכול ליפול טיל. והפעם שמעתי שרב חיים אמר יש הרבה התחזקות בעניין הזה ברוך השם, אז אם ייפול טיל זה ייפול לבית שיש בו אינטרנט. יש הרבה התחזקות, זה מקסימום ייפול על הגבי, אז שמרו על המכשירים הטמאים שמשמעו על הציל. וואי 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 וואי, איזה קיצר רבי ישראל. אז אמר רב חיים, יש שמירה, חזוני שמר לי פולדילים. אחד המנהל בתלמוד תורה, אין לו מקום מוגן. הלך לרב חיים היום, אמר לרב חיים, משגעים אותי הורים, כן או לא, אין לי מקום מוגן. אמר לו רב חיים, לא צריך מקום מוגן. לך, לא צריך מקום מוגן. אמרו לרב חיים, אלה שלומדים כאן, אמר לו, לא צריך, הכל בסדר, כאן בבני אין שום דבר. כאן יש ברוך השם תורה, יש חסד, יש כאן הכל ברוך השם. רבי ישראל, אבל השאלה אם אנחנו באמת מאושרים. אתם יודעים איזה הגנה יש לנו רבי ישראל? מי יכול להתקרב רבי ישראל? מי יכול להתקרב? ההגנה שיש לנו, קצים בבני ברק, קצים בעיר התורה, ואנחנו לא, אדם חוזר הביתה רבי ישראל, צריך לחזור בצד תימני, נה לה לי, נה לי, נה לי, נה לי, איפה אנחנו נשתיקה, משהו יודע, זה שמח, אתה רואה אדם בא מדוכדך, מה הגיע החשבון של הזה, מסתכל על החשבון, פניו כשולי גדרה, מוריי ורבותיי, פיתחו שערים, פיתחו שערים, רננות, עניינים, ידידי היקר, אתה בתירה, אתה לומד תורה, אתה לומד תורה, אתה לומד תורה. אירוע היה כידוע לאירוע בבני ברק של אחד האברכים אצלנו. יש לו משפחה חילונית, כל החרדים באים, באר שבע, שדרות, בת ים, באים. חרדים זו, והחילונים הודיעו, קבלו ביטול, למה מסכנים? כל הזמן מרדיו. באר שבע, בום, וואו. נתניה, בום, וואו. רחובות, כל הבן אדם ככה, מה אתה רוצה? שנייה. בן אדם הולך ברחוב, הולך ברחוב ומסוחר, עזב אותך, שתיות אלה שצמודים לזה. מה יש ברדיו? יש הזקה שומעים, מה, לא חייב? חייב לשמוע. כאילו מנהל פיקוד החסיד, איזה חסיד אתה? ספק הכלבה פזית, איזה חסיד? על מה אתה מדבר אתה? כן, על מה אתה מדבר? מנהל הפיקוד הזה. כל חייב לשמוע, מה היה? בתשאיר, תפעיל את זה. היינו עכשיו להרצאה ברחובות. אז אלינו טרמפ. מותר לו, כן. בואו נעצור את זה, לא אמרתי כלום. אז הוא ביקש אם אפשר להדליק רדיו. אמר, אתם קולטים פה רדיו? אמרתי, פה קולטים רדיו פרמישלן. יש דיסק חדש של פרמישלן שיצא. זה אומר, זה רדיו, זה מדברים פה על החדשות. אמרתי לו, מדברים חבל על הזמן. הוא אומר, מדברים על הטילים. אמרתי לו, הו, יש לה, בים נפונה, די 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 שיר ארוך ואין הפסקות באמצע, אין הזקות, איזה ארוך, אין הפסקות באמצע. אמרתי לו, זה רדיו חרדי, זה היה חרדי אמיתי,
זה רק שירים, זה רק שירים. ורבי נחמן אומר שעל ידי הניגונים כל הדינים, שיש תיקונים, אין דינים. עכשיו הוא כזה תמיד, מה אתה רציני? איזה יום ימונה. בוא נראה סייעתא דשמיא. אז מה, איזה סקאלה זה? איזה סקאלה, רבי ישראל, איזה אורות. רבי ישראל, אתה לומד תורה, מה עם השמחה? הגיע רב חצקי לאנגליה, ראה אדישות, ופתאום הוא אברך רץ ברחוב ביום שישי בבוקר, באורות. לאן אתה רץ? יש מבצע בשוק. מה המבצע? מה מוכרים כל מיני עתיקות, דברים זה עתיקות. טוב, אין בעיה. אני יכול לבוא איתך? לא הגיע, לבוא איתי. קיצור, הוא עקב אחריו, כל מה שהאבריך מצא מציאות, הוא שם על זה עין. באו לשים בחשבון, אמר לו, הרב פצקל, אני יכול לקחת את זה, פשוט בדיוק הרבנית אוהבת את ה... אתם מכירים שהרב רוצה משהו, הוא יודע שהתלמיד לא יכול להגיד לו, לא דבר. איפה קנית את זה? מוכרים את זה עוד? זה בחנויות? כך מול הרב עליי, כבוד הרב, כך נשמה, כך, אני אשיג לה... ככה סדרי את העניין, זה בינוני מרחקי, כן. זה סודות של רבנים בבד, רגע, אסור לעשות ככה, בגלל הלכה, משתדלים לו לעשות, אבל רגע, בדרך כלל ככה זה עובד, רגע, כך כבוד הרב, כך היא, כמה שאתה רוצה הרב, כך, רגע, כך הרב, שיהיה שלך. כן, רואים שרב ניסי טולדן, הרי גאון אדיר. רב ניסי טולדן היה צריך להגיע לטלסטון. אז אחד התלמידים נסע באוטו במכונית מבאר יעקב, נסע לבני ברק, ירושלים, אז רב ניסי אמרו, לאן אתה מוסע? אז הוא אמר לו, לבני ברק. אמר לו, דרך טלסטון? אמר לו, כבוד הרב, כן, דרך טלסטון. תודה רבה. ישב באוטו אחרי זה, הוא אמר לו, קח, זה 50 שקל שלך. הוא אומר לו, כבוד הרב, לא צריך. הוא אומר, למה מותק, תיקח, מותק. יאללה, מדרן, דרך טלסטון, רבה, קיצר רבי ישראל, רב טלסטון לא אותו בחור. אמר לו, כן, ככה העניין, אני רוצה את הפעמותות הרבנית, בכתה לי הרבה שאלה פעמותות, ועכשיו, אחרי הראותי אותך כל זאת, אין חכם ולמון כמוך, על פי חי שקו ביתי, רק את הדלת פעמותי, ככה היה, נתן לו. קיצר רבי ישראל לקח את הפעמות, מצוין. הרוב בא לקנות, זה גם לשבת את השרשרות כאלה שסוגרים את החלות וכל מיני. אומר, תשמע, תגיד לי, יש פה עוד אחד כזה? הוא בודאי שאין. אמר לו, הרב, לא ככה בשורה גדולה. הוא אומר, כן, וזה וגם וזה, אומר, מה, החלות האלה, מה יש מהסוג הזה עוד? קיצור, רבי ישראל, ההוא יצא ריק, 4 שעות, חיפש מציאות, יצא טוב שהוא השאיר לו את הגרביים ברגליים. היה לקחת אותו כשהיה תוקע אותו כזה את הגרביים. וואי, רבותיי, 20 דקות לפני כניסת שבת, הוא דפק לו בדלת, החזיר לו את הכל. אמר לו, כבוד הרב, מה זה? מה עשית לי? מה זה העניין? הוא אומר, רציתי להגיד לך, תפסיקו להתלהב משטויות, תפסיקו. ראיתי את ההתלהבות שלך בעולם הזה. אמרתי, התלהב מתרע, התלהב מרשב"א. ברשב"א מונח הכל. אנשים אוהבים שיעורים בשלום בית. רב חצקי לברסקי אמר, שיעורים ברשב"א זה שיעורים בשלום בית. פעם רב חצקי לברסקי דברים זה אברך, הסבירו לו רשב"א. האברך לא קלט, שיצא החוצה, אמר, זה הבן אדם, לא יודע להתנהג לאשתו. אמרה לו, אשתו הרבנית, היא אומרת, רבי, אני שמעתי הכל, הוא זץ, רשבו. לא דיברתי מילה אחת, אבל רשבו. מה, דיברתי מילה? מילה אחת, לא, רק רשבו. זה מסכנים אלה שבאים ולא מבינים יידיש, והם שומעים איזה רב ביידיש, אז זה מה שהם שאומרים, רק אולי רשבו, רמבו, רק השמות של הפוסקים. השאר זה בעץ, השאר זה שיניים חורקות, זה השאר, זה מה שהם שומע. טוב, בקיצור, רבי ישראל, אמרת, מה, דיברת רק על רשבו, מה השלום בית? הוא אמר, אדם שלא מבין רשבו, אין לו שכל ישר. ומי שאין לו שכל ישר, לא יודע להתנהג להשתפן. רב חצקי לברסקי אמר שמי שלא לומד עיון גמרא, בחיים לא יהיה לו שלום בית. בחיים לא יוכל לחנך ילד. לרדת לילד זה נבכי הנפש, נבכי הנפש. בחיים לא תוכל, עד שתרד לרמות הילד. כך אמר רב חצקי לברסקי, וזה אמיתי. רבי ישראל, אתם יודעים, זה, אנחנו מיליונרים. אנחנו מאושרים, אמר לו רב חצקי, תירגע. זה הפשט. ותשחט, אדם מרגיש שהוא מושחת, לא מתנהג יפה בבית, לא מתנהג יפה לילדים ולאישה. אתה יודע למה? כי הארץ לפני האלוהים, העתיקות לפני הרוחניות, המציאות והקניות לפני האלוקים, בגלל זה אתה מושחת. ותשחט, אתה יודע למה אתה מושחת? כי הארץ הגשמיות לפני האלוקים ולפני הרוחניות. בגלל זה אין לך רגש, הקפיץ שלך עקום, היי רבי ישראל, הקפיץ עקום. אמר רבי נתן ברסלב, ברסלב בוערת אש, חבר אותה בלבי, אמר רבי נחמן, אני רוצה מה שיבער, שיש. וואי ורבותיי, אני רוצה לדרוש את הפסוק אחרת. יש אדם, כמו שראינו מקודם בשם רבנו האריזה, שנגזר עליו גזירת מוות, מלאך המוות כבר חתך.
מלאך המוות זה מבחינת הגשמי, הארציות ששוחד את האדם בגשמיות. אבל יש אדם שעומד בניסיון, מה הוא עושה? אומר רבנו אריזל, ותשחט הארץ. אדם שחט את הארץ. שחט מלאך המוות. איך הוא הגיע לדרגה? בגלל שהוא היה לפני אלוקים. אלוקים זה דין. היה עליו דינים, היה ניסיון. והוא עמד בניסיון, שחט את הדינים. ותשחט הארץ, הוא שחט מלאך המוות. למה? כי לפני אלוקים היה לו ניסיון של אלוקים, של דין, והוא עמד בו. וואי ורבותיי, וואי ורבותיי, זה היה פנחס, זה היה יוסף, פנחס, זיקת רבים, תקף, בא. אבל יוסף הצדיק, מה הוא ראה, רבי ישראל, מה הוא ראה? הוא לא ראה כלום. ואף על פי כן עמידה בניסיון רבי ישראל בחדרי חדרים, יוסף הצדיק בחדרי חדרים. אברהם, וואי ורבותיי, שהגיע למצרים, ישמעו טוב נועם אלימלך עצום הרב. אברהם מגיע למצרים, אומר לשרה, אמרי נא אחותי את. כן, הנה ידעתי, כי ישנת יפת מריאת. ואתה יראו אותך המצרים, הרגו אותי ולך היו, אמרי נא אחותי את, למה ניתן בבורך? הייתה שבגלך. אומר רש"י, הננה ידעתי כי אישה שריפת מריאת. מה קורה לאברהם? מה קורה לאברהם? פתאום הוא רואה צרה, מה קורה לאברהם? אומר רש"י, לא, זה לא שהוא לא ראה אותה, הוא ראה אותה, זה אשתו. אמרתי לכם על אבא של האדמו"ר מבלוזוב שלא ראה את אשתו כל החיים. אז הבן שלו שאל אותו, אבא, לא ראית את אמא גם לפני החתונה? הוא אמר לו, לא, גם לפני החתונה לא ראיתי אותה. אמר לו, אבל אסור לאדם שיקדש אישה עד שיראנה. הוא אמר, אבל לא המשכת את הגמרא. אומרת הגמרא, למה? שמא יראה אותה פעם אחת שהיא מכוערת, ואז מה? ישנא אותה, ויעבור על לא תשנא את אחיך בלבביך, ויעבור על ואהבת לרעך כמוך. אבל אני ממילא לא מתכוון להסתכל עליה כל החיים, אז אין בעיה בכלל. אדם שמתכוון להסתכל על אשתו חייב להסתכל בהתחלה, אבל לא מתכוון להסתכל בכלל. בקדושה זה היה אדם, האבא של האדמו"ר מבלוזוב. אני חשבתי שזה היה אפשר גם באברהם. האבא של אדום, זה מצב צדיק, האבא שלו, הוא היה מצד הקדוש של שמירת העיניים. זה גם מסרת שבת, שהגמרא אומרת, מעשה באותה אישה שהייתה גידמת. אומרת הגמרא, אשריה איזה צנועה. אומרת הגמרא, לא אשריה איזה צנועה, אשרי בעלה שלא ראה שהיא גידמת. מה אתה עושה צנועה? באה לו פגישה ככה, באה לו ככה בהקים, בראש, אשריה ואשריה, הכל זה שמירת העיניים. ככה אומרת הגמרא, אז זה מצד הקדוש. אני חשבתי להגיד דבור דרך אגב אצל אברהם, שגם אברהם באמת לא ראה את שרה לפני החתונה. ובאמת רק עכשיו, הננה ידעתי כי אישה יפת מריאת. אבל אברהם לא ראה את שרה לפני החתונה, לא בגלל העניין של שבירת העיניים. הוא כן הסתכל, התכוון להסתכל עליה. איי, אבל מה עם ההלכה שאומרת שחייב אדם להסתכל לשם תתגנה? זה אצל אדם פשוט. אבל אברהם, כל כולו אהבת ישראל. אברהם המחזיר גרים, גויים, סודנים, אריתראים, המחזיר את כולם. אז יש מצב שאם יראה ששרה לא יפה, הוא ישנא אותה. אני אומר, הם באו הקדושים היום מצד שמירת העיניים. אברהם בא מצד אהבת ישראל. כל הפעמים אבטל לך כמוך, בחיים אני אסתה יהודי. יהיה מכוער בעולם, אני אוהב אותו, אוהב אותו. כמה שיותר מוכוער אני תורם אותו. לברר את הניצוצות מהקיום שלו, אחלה זה אברהם. זה פשט שני, זה קפיצה בשביל הפשט רגע. תדלוק. ברכה. קיצר רבי ישראל, אבל תשמעו נועם אלימלך מביל, וואי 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 מביל. נועם אלימלך הזה רבי ישראל, זו עוצמה, זה בומבה. בומבה! אומר הנועם אלימלך, מה שאומר תורח הדרך. הוא ראה אותה לפני, עכשיו הוא חשב שהיא תתחייר מהדרך, פתאום הוא ראה שגם בדרך יפהפייה, פרשת דרכים, יראת הדרכים, בלי עין רע. עולם, עולם הוא לא, מצוין, מהירה, מהירה, כמו מנורה. כן, היה באלון, חילקו בשבוע שעבר את האלון. אלון שהצדיק הזה מוציא כבר הפריאו. כן, הוא אומר שהיה איזה שתי העובדים באיזה עבודה ורצו חופשה. אבל הבית אמר אין חופשה, אין מצב. שמע, עדיין רוצים חופשה. אמר אין מצב, אין חופשה, לא תקבלו חופשה, לא יעזור לכם שום דבר. טוב, הם ראו ככה, אין חופשה, אחד מהם המסע את עצמו כאילו מתאבד. עלה לך תקרא, בא בעל הבית, מה אתה עושה? הוא אומר, זו, אני החלטתי, אני מנורה. אתה מתנהג עליי כמו מנורה, אני פה מנורה. הוא אומר, טוב, רק שלא ישתגע לי, לך יצא לחופש. וזה הוא קפל את הדברים, גם השני מקפל. אומר לו, לאן אתה הולך? הוא אומר, איך אני אעבוד פה בלי תאורה? סגרת הכל. איך אני אשאר כאן בלי תאורה? סגרת הכל. הלך הביתה. טוב, קיצר, הרמייסי. תמשיך הלאה. אברהם, ודאי שראה את שרה, ככה אומר רש"י. אלא מה, תורך הדרך, ככה אומר אברהם. תורך הדרך, ודאי. ויש אומרים שזה היה התפלא. הוא התפלא, אמר, וואו, התפלא, תראה מה זה, איך את נשארת יפה? זה רש"י. אומר הנועם אלימלך, מביא לה לרעיון. הוא לא ראה אותה ולא רצה להסתכל עליה כל החיים, כמו שעשה אבא של הבלוזוב רבה, וכמו שהגמרא מספרת בשבסים הגידים והגידים, ככה. אז מה קרה פתאום הוא הסתכל עליה? אומר הנועם אלימלך, אברהם נפל. לא באשמתו.
הייתה חברה רעה, הוא הגיע למצרים, שם היה זימה וניוף, אברהם נפל בפגם העיניים. מובן עכשיו טוב מאוד, למה יוסף הצדיק נקרא צדיק יותר מכולם? מה עם האבות? גם אברהם שהגיע למקום דמם, ירד בדרגה שלו, הסתכל על אשתו. יוסף היה במצרים, הוא אותו יוסף, זה אותו דבר. אם יוסף יותר מאברהם, בטח שדורי פנחס, היי רבי ישי, זה אמיתי, זה אמיתי, ברור למה אוהבת באסתר, שאתה נמצא במקום הכי רחוק בעולם ואתה מחזיק מעמד. רבי ישי בבית, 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 הייתי במושב בן זכאי השבוע, עמדתי עם דגמה בתענית קפה עמוד בית, שהגמרא מספרת על רב ושמואל שעברו דרך סכנה, ועברו את הכביש, לא עוברים דרך סכנה, עד שבא עם הרדיגי הרבה דבר אהבה, אמר רבי שמואל, תא נקיף, בוא נקיף, אמר לו, לא, לא, לא נקיף, נלך בסכנה, אמר לו, למה? אמר לו, דקאי רבה דבר אהבה באדם, יש בת רבה דבר אהבה, הכל בסדר, הכל בסדר, עוברים, עוברים במקום סכנה. שואלת הגמרא, מה זה במקום סכנה אתה עובר? אז מה עם רבה דבר אהבה פה, אתה עובר במקום סכנה? אמרת הגמרא, כן, כן. שואלת הגמרא, מהי עוף דרבה דבר אהבה? מה קרה שרב ישבו עשורי, אז כנראה יש כאן איזה משהו מיוחד, מה היה מיוחד רבה דבר אהבה? הגמרא מונה איזה 10 דברים שהוא עשה. אחד מהם לא הלך 400 בלי תורה, לא הלך 400 בתפילין, לא ישן מימיו בית הכנסת, ולא בית המדרש, לא שנת קבע, לא שנת הרי, לא פעם, אין לו מזה את חברו, ולא... זה כל זה דברים רבי ישי, שבוא ניקח רק אחד מהם. לא הלך 400 בלי תורה, בלי תפילין. מוריי ורבותיי, תארו לכם עכשיו מנס פעם ברלנד. נכנס פה עכשיו הרב קוק, שהם כל היום התפילין וכל היום תורה. אתם יודעים מה, הילך כאן, תוך שניות, המקום נופל. רצים מכאן כל הכיוונים, למה? וואו, צדיק הגיע לעיר. מוריי ורבותיי, אדם שמוזכר בגמרא מחיי מתים והוא הולך 400 בלי תורה, אין מצב, הוא כל הזמן עם תורה. תפילין. שואלים אותו, תגיד לי, מה מעשיך? הוא אומר את זה, אבל הוא אומר את זה בסוף, בסוף. מה המעשה הראשון שהוא מספר על עצמו ואומר, מימיי לא הקפדתי בתוך ביתי? רבי ישי, זה אדם שלא הולך רב עמוד מתאירה. זה אדם שכל התורה בראש שלו, תורה ותורה, והבן ישראל אומר, מה זה רב עמוד מתאירה? זה לא שהוא ירר בתורה, הוא כל היום דיבר תורה. אומר הבן ישראל, כל היום צעק תורה בקול רע. אומר הבן ישראל, כי אם כן, מה החידוש? הרי חייב ללמוד תורה. אז מה החידוש שהוא הולך רב עמוד מתאירה? כמו הבן ישראל, הבן ישראל מסוגע כפרת עמוד א'. לא יכול להיות, כמו הבן ישראל. זה כמו הבן ישראל, תענית קפה עמוד א', קפה עמוד ב', ושם זה כפרת עמוד א'. אותו בן ישראל. 400 בלי תורה בקול רע. אומרת הגמרא, עם כל 400 שהם בלי תורה, בלי תפילין, ועם כל מה שאתה לא יושב בית הכנסת, אשריך. אבל יש דבר יותר גדול, שאתה לא מקפיד בבית, שאף אחד לא רואה, רק אשתך, והשם יתברך. דע לך, אין יותר מזה. אין יותר מזה, רבי ישי, אין, אין יותר מזה. ברור למה אוהב את האדם, עוד מעט עושים לבין הזמנים, איך מתנהגים לאבא, איך מתנהגים לאמא, איזה מילים. מתקשרים לאנשים בוחות, די, ריבונו של עולם, די, אז פי, מה אתה חושב לעצמך, מה? מה אתה חושב לעצמך, מה? ואם צייר את פעלה, הוא צייר אותה, מה הולך כאן רבי ישי, מה זה? מגדלים רבי ישי דור של מיתות מושחתות, ולכן בת איש כהן כי תחל לזנות את אביה היא מחללת באש תשרף. אומרים רבותינו בעלי המוסר, מה זה את אביה היא מחללת? שאם עד היום היית מכבד את אבא שלה, שלא תעיז לכבד אותו יותר. היי, מסכן, מה השם אבא שלה? מה השם אבא? לא מספיק נפלה לו הבת? זינתה, אתה עוד לא מכבד אותו. ידידי היקר, אם הבת שלך זינתה בבית, כנראה שלא התייחסת אליה מספיק. כנראה שלא הראית לה מה זה אש של תורה, אש של חום של משפחה, אש של אהבת ישראל, איי, כנראה שלא הראית לה. את אבי היא מחללת, אז באש היא תשרף. בגלל האש שאבא לא נתן בבית, החום. אני שומע לפעמים סיפורים רבי ישראל, אנשים עם תורה, סליחה, סליחה, סליחה שאני מתבטא, גועל נפש, גועל נפש. מה זה לקלל אישה? שיהיה לך ככה, מה זה לקלל אישה? מה זה לקלל בית? לקלל בעל, לקלל ילדים, איזה שידרי ישבו, מה קרה? מוריי ורבותיי, טיפת עבודה אישית הבן אדם לא מוכן לעבוד, זה אני, זהו, זה אני, זה אני, זה אני, זה אני. אני השם אלוקיכם. אין אני. אני הזה מוריי ורבותיי צריך לשבור אותו וכי יסתר איש המסתרים ואני לא יראינו. תיזהר, האדם שהוא אני לא רואים אותו. תיזהר.
מידס, סירת שמיים, בפנים, עמוק עמוק. תיזהר, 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 כמה שיותר, כי בעולם מחפש דווקא שם, בנגיעות האישיות. ושאדם עובד בחדרי חדרים ומתקדש, כל העולם מקבל כוח. כל העולם, נועה קרלין הרבה, סיפרתי לכם בעבר, על הסדר שהוא עשה, ואמר לחסידים שלנו, אתם חושבים שאין לסדר שלנו סדר טוב, על פי האריזה, ואז הוא הראה להם איזה סנדר שאשתו צועקת עליו ברחוב והיה מכיסה אותו, ואמר להם, הקרלין הרבה, הוא עדיין לא עשה לסדר, ובשמיים על הסדר שלו פתר את הכל. ולמה? עבר על מידותיו בבית. הנה, הקרלין הרבה. היה עוד מעשה דומץ על הבעל שם טוב שהוא דפק על הדג, דפק על הדג, התחיל לצחוק. אמרו לו, רב, מה אתה כזה שמח, מה אתה צוחק? הוא אמר, אנחנו עשינו כאן תיקונים, שירה, דברי תורה, ויש שם זוג ביחד שאין להם מה לאכול, והאישה לא כועסת על בעלה ולא אמרה לו מילה שלא הביא כסף, והם רוקדים כל הסעודות שבת ביחד, הם אנשים עושים לך רוח בבית, הנה הבעל שם טוב. הגאון הקדוש, הגאון הקדוש והתור מביאלה, חלקת יהושע מביאלה, הוא הגיע אחרי השואה לארץ ישראל, ניסו לסדר לו דירה בירושלים, בינתיים לא היה מקום, גם בתל אביב. מסתובב בדירה, מסתובב בדירה, פתאום נכנס לאיזה חדר, לא יוצא, יום, יומיים, שלושה ימים, לא יוצא, הכניסו לו תוך השם, רבי צלית דבריה, לא יוצא, מה קרה רבי? הוא אומר, יש כאן משהו מיוחד, כאן יש משהו מיוחד, תבררו לי מה יש בחדר הזה, מנסים לברר מכאן, מזה, לא הולך, רבי תשתחרר, לא יוצא, לא יוצא. וואי ורבותיי, מה שלא יהיה, הגבאים יוצאים לבירור, מה היה בחדר הזה, השנה תברר, זה עבר את 20 שכירויות עד שעבר מאחד. זה נפוליון הביא, לך תברר מי זה היה. 1, 2, 3, 4, 5. וואי ורבותיי, אחרי בירור מעמיק, התברר שהדירה הזאת הייתה הדירה של האמרה אמת מגור. והחדר הזה היה חדר לימוד בחדרי חדרים שהוא היה לומד. לפני המון שנים זה עבר הרבה ידיים, הרבה אנשים, ועדיין הקדושה שהוא למד לבד, לבד בחדרי חדרים, השפיע שהחלקת יהושע מביאה להרגיש את הקדושה. אתה משפיע בבית, כל העולם משפיע בזה. הרפי שהיה כל ערב שבת סוגר את הדלת אצל הרבי מבלץ שנפטר כבר בלזרוב, והיה משתתח על הרצפה של הבלזרוב בחדר והיה צועק בלזרוב בלזרוב מול התמונה שלו. והרפי שאומר, את כל הקורות הייתי שואב מהחדר של הבלזרוב, היה מנקה את החדר כל שישי את החדר של הבלזרוב, כאילו הבלזרוב חיים בתל אביב. הקידוש שהאדם משפיע בחדר, בחדרי חדרים, ברור העולם אוהב אותה לפעמים הרבה יותר מקידוש שם שמיים. למה? קידוש שם שמיים, ליד כולם, לעולם השם בחליצה בשמיים, שמה ישראל, זה יפה, כל הכבוד, זה שכר, בשמיים כולם יתעלו ויתחזקו. אבל מה בבית? איפה הנקודה האמיתית שלך? הנקודה האמיתית שלך בבית? מה איתה ביחד? זה מה? את זה רוצים לראות, את זה מרגישים. ואנחנו רבי זה צריכים לעבוד דוגמה, צריכים לעבוד דוגמה. הם מסתכלים עלינו החילונים רבי ישראל כמו משוגעים, וואלה מה קורה איתם? בלי כסף, בלי כסף כביכול, כי כל הכסף פה ברברה, כל הכסף בבני מוחמד, בלי כסף לקחנו להם את הכל, בלי כסף, מלא ילדים, וואלה, בלי הפסקה, דירה שתי חדרים, אתם יודעים, מי שאמר לי שפרסמו בבני ברק שהאוכלוסייה עולה כל שנה בלי הרבה באלפים, כן? ועדיין הכל אותו דבר, שלוים מלא זאתו שלוים מלא, ואיצקוויץ' אותו איצקוויץ', והאוכלוסייה מתרבה, כי יש הרבה נעלמים גם מהאוכלוסייה בעורב בדברות, הרבה מפנים את השטח, אבל הרבה יותר ילודה מאשר הפטירה, ומתרבה, אין מקום כבר, בלי הנראה, מתרחבים, מתרחבים, פרדס כץ, אתה אומר שמולד, פרדס כץ, אני לומד בפרדס כץ, הכל, אתה עובר שם, דורם בניינים, מבריחים, עובדים, תשמע, העסק רבי ישראל נשרף, שחור, הכל נהיה פחר, חביבי, הכל שם, הכל נשרף, רמה לי, זה זריסט ירד, כבוד הרע, הברחתם אותנו לגבעת שמואל כמו כלבים ברחנו, כמו כלבים. אמרתי לו, מה קרה, למה, מה יש, מה קרה? הוא אומר, לא יודע, לא יודע, מעצבנים, אתם מעצבנים אותנו, לא יודע, משהו, אתם בסדר, אחלה בחורים, תשמע, גם שאני דבר עם אברהם, באופן אישי, הוא אחלה, אבל כל ההלך הזה, כל ההלך, ההפגנה, כל הכביש סגור, הזה, כל הזה, זה, הלוויה, כל הזה שחור מגבעות, לא משתחררים, די, די, שגעים אותנו. כן, אצלנו בחדר של הבן שלי, אז אין מקום מוגן. אז אמרו שבגלל שהם יצאו הממד, יצאו לחופש גדול, אז התלמוד תורה שלנו יעבור לממד. אז אמרו להורים אתמול, התקשרו להורים אתמול, שלא להביא את הילדים לזה, להביא אותם לממד, כי שם בממד יש חדר ממד, וכל הזה נסגר בממד שם, כן? אז יש חדר ממד, והכל כן. קיצר, רבי ישי, אשתי מתקשרת אליי, שעה 9:15, החזירו את הילד. מה קרה? אמרו ריסוס וזה. אמרו לילדים שיש ריסוס וזה. לא, אמרתי לי, מה זה ריסוס? מה, אתם לא יודעים שיש ריסוס? לא אמרתי אתמול. קשבתי לרבי, מה אני אמרתי לזה, איזה ריסוס. מזל שאחד המלמדי נכנס לפני כן לראות מה קורה שם. על הדלת הכניסה הראשית של כל כיתה,
והיו עיניך רואות את קליפתיך. חרצל שרי שם התמונה שלו עם הזקן בלי הכיפה. קיצר, מה ילדים צריכים לראות את זה? שאלו, איזה רב זה? הוא היה, הוא היה חזון העצמות היבשות, חוזה העצמות, כן, זה היה משהו, כן, זה היה. אומר, אחו לה, אומר, שעשה שיבוב לנקות השירותים ושהגיעו ילדים. ילדים בכיתה יסודית, איזה כללות, איזה כללות כתובות בשירות, איזה כללות. רבי ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, תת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 
אז יש לנו ננה, ויש לנו דומה, ויש לנו דדה. זה לאן הם הגיעו. יש ספר, דת הציונות. האחד שהיה גדל כל החיים שלו בזה וכתב ספר עליהם, רבי שי. מי שרוצה להידלה, כדאי לראות את הספר הזה. טוב, לא בשבת, כי זה נורה, נורה. משהו מיוחד, משהו מיוחד. אי אפשר להתקרב לשם. והם מסתכלים עלינו כאילו, וואו, בוא נראה מה קרה, זה פנאט, מה קרה? מה יש? למה ככה? למה? מה למה ככה? פעם שאלתי מישהו, מה קרה? מה קרה? כן, לא מהמזרחי, שאלתי זכיר, כי לא נכון, שאלתי כבודם, אני שמע, אני אוהב תורה, אוהב את השם, אבל לא כזה קיצוני. חשבתי כבר, בואו יגיד לי. אמרתי לו, מה זה כבר קיצוני? הוא אומר, שמע, כל המתפללים, כל יום שלוש תפילות, מה, אתה לא נורא? כאילו, להתפלל שלוש תפילות זה כאילו, זה קיצוני, דבר, זה כאילו, אמרתי, ומה עוד? הוא אומר, לא יודע, לא יודע איך להסביר לך את זה, אבל לא יודע. הכל כזה כבד אצלכם, הכל כבד, והכל במסות, וזה, יוצאים לטיול, סוחבים 16-17 ילדים. זה היה טעם אשתך כבוד הרב, קח אותם, קייקים, קח אותם. ככה הוא אומר לי. אמרתי שהיינו צעירים לקחת אותה לפדלים, לא קייקים, פדלים. ישנתי את יוצא דחובה בפדלים, אולי לא יצאתי דחובה, אולי יש תשלומים, לקחת על הקייקים, כי היינו בפדלים היינו. ובקיצור, רבי ישי, זה הזכיר לי את הבדיחה המפורסמת, יש בדיחה מפורסמת שאחד הלך עם 16 ילדים, חרדי, מגיע עם 16 ילדים מהספארי. אז הוא בא לזה של הספארי, הוא אומר לו, שפעם אפשר להיכנס, אומר לו, שתהיה בריא, סגור, מה אתם באתם עכשיו? הוא אומר, מה סגור? הילדים שלי אמרו, הילדים אמרו שיש גורילה חדשה. מה נכון, יש גורילה חדשה בספארי, אבל סגור עכשיו. תגידו לי, מאיזה כיתה אתם, איזה בית ספר, מחר אני אכניס אתכם. אומר לו, מה זה כיתה בבית ספר? זה כל הילדים שלי. אומר לו, כהן שלך? אומר לו, כן. אומר, כנס, כנס ליד. אומר לו, מה קרה? אומר, הגורילה החדשה חייבת לראות את זה. מה, אחד עם 16 ילדים, הגורילה לא ראתה כדבר. הנה, אתם מסכנים, הגורילה לא ראתה. מה הולך כאן? הם ככה רבי ישראל, ככה מסתכלים עלינו רבי ישראל, ואנחנו יודעים ששם נבנה הלב הטהור, דווקא שם, הכל ההרגש בתוך הבית, עם 16 ילדים, יוצאים פרחים. שאבא מתנהג באור, ואמא מתנהגת באור, והכל שמח, יוצאים פרחים, סיפר לי יהודי שהיה מאושפז בשניידר. הוא אומר, הגיע לשם איזה ברסלב אחד במאה שערים עם אשתו. הוא אומר, אם הייתי שם שבוע ימים רק לראות איך בעל מתנהג לאשתו ואישה מתנהגת לבעל דאי. הוא אומר, לא צריך לא בגן השלום, לא בגן האמונה, לא בגן הקרן קמפ ישראל, לא בקק"ל, לא צריך. אני מסתכל, ראיתי בחוש, איזה כבוד האישה, איזה כבוד הבעל. הוא אומר, הבת שלו באה, איזה נועם הוא מדבר עם הבת שלו, ואיך היא מדברת לאבא בהכנעה? וואי ורבותיי, זו משפחה של 12 ילדים, הם גרים בדירת חדר וחצי בירושלים, חדר וחצי. מאושפצים בבית חולים והכל ברוגע והכל בנועם. הילדה מגיעה, אבא נכנס להתקלח, היא מסדרת לו את הספרים, מכינה לו קוסטס קפה ויושב לומד. האישה באה, אוי, לא אכלת, אבא, לא אכלת. מגישה לו אוכל, כמו בסרטים, ככה. רבי ישי, ככה צריך להיות בבית שלנו. ככה צריך להיות בבית שלנו, האישה לבעל, הבעל האישה, ככה. וגם אם אשתך תפת, אתה תהיה כמו שצריך. היא תפת, אתה תהיה דייח. היא עושה תפת, אתה מדייח. היא עושה טעויות, אתה מדייח. זה התפקיד. וגם אם בעלך בעייתית, יד. לא, תתחיל אתה קודם. תתחיל אתה. תגיד מילה טובה. אתה יודע לקפוץ יפה. לא, תגיד מילה טובה, תסתכל. מה, אתה לא רואה משהו מיוחד? אני רואה. אה, ברוך השם, ראית, סוף סוף ראית. מה אתה רואה? אומר, אני רואה, מה? שולח אני לארוחת ערב. הקליפה. נקיתי את כל הבית, צחצחתי, טיטיתי, אתה רואה את כל הבית הרמות, מה טיטיתי? שבע פעמים טיטיתי, כנגד שבע הקפות, לא עושים שמונה הקפות, די, לכלכו עוד פעם, מה נכון, עכשיו אתה. אומרת לה, מזמור לדוד, יהי רצון שיקח אותך, חכה להתברך. תנא לי נני, ננא, מה קרה? מה קרה? אז מלוכלך הבית, מה קרה? לא, אני פדנט, אתה לא מכיר אותי כבוד הרב. אני כבוד הרב.
אני לא מכיר את זה. אתה מכיר את דודי הרוקח, כבוד הרב? אני ודודי הרוקח ככה. איך הבית מרקחת שלו ככה? גם אני ככה. אני נולדתי בתוך שואב אבק. משהו. שהייתי בחדר, החדר הסטרילי. אמרתי לאחות, תשימי דורדורן, למה אני יש לי משתעל? תגיד לי, מה, אתה חושב שבאת למוזיאון? זה בית עם ילדים? בית עם ילדים. בא הביתה, זה הכל. שאל את הילדים, איפה עשיתם פיגוע היום? אבא יסדר. ואז אתה בקבור זקה, אוסף את החלקים, אוסף את האיברים. ככה, איזה נועם, רוגע, נקודה. אין אוכל, אשתי יקרה, איי איי איי, שיגות אחת, תראה מה זה. אפילו לא נותנים לה אוכל, אפילו אימא לא יודע, יש כאלה עוקצים. צריך לדעת גם איך להגיד את זה. כן, מרוב ששיגעתם את אימא, אפילו אוכל היא לא הכינה! צריך בנועם, אני אגיד את התורה. כן, האם הם שיגעו אותך, תאמיני לי, מה? בוא נחל, כל היום אתה לבית, כל היום, מה יהיה? תגידו, מה יהיה? את כל היום על הבית, מה יהיה? שמי גברת, שמי גברת. אני רואה גם שבראש העמל, המזל שלך, אני יודע, את לא נורמלית בראש, את לא נורמלית. למה? גם שאת מתה, את מכינה ארוחת ערב. ברוך השם שהיום קיבל צכר, היום אני מכינה ארוחת ערב. ואז עושה שקשוקה, והיא אומרת, בונה איזה בעל זה. בקיצור, שקשק לה את הלב, שקשוקה. בונה איזה בעל זה, ראית איך זה? ככה, ככה. או הולך, קמצן, יש מצווה לאוורר את הארנק, רבי ישראל. יש כאלה בעלים, כאילו הלכה לשם סיני. אני לא יודע, כאילו הריץ' לה שעת נס, לא נוגעים בריץ' לה של הארנק, כאילו שעת נס. איזה קמצנים, יא ריבונו של עולם. אני אומר, בלי נדר, אני בא הביתה, כל מה שאני מקבל, מעטפות, צ'קים, עניינים, ישר יש אשתי מקום בפקס, כותב לה בלילה, לפעמים חוזר בשתיים בלילה, כותב לה גם מכתב לאשתי, כותב לה אשתי היקרה, שיהיה לך שפע רוחני וגשמי, תעלי מלמה, מעלות השטרות והצ'קים, שם לה את זה בפקס, לא שואל מה עשית, מה לקחת, מה זה, פתאום אומרת לי, מה עשיתי לילד, זה 6,000 שקל, זה אתגר 7,000 שקל. קיצר רבי ישראל, הגיעו לזוג לפני שבועיים, הוא בא לשלום בית, חפר לי במוח עד 2 בלילה על 150 שקל שאשתו קנתה סנדלים, והוא צועק בחדר, אבל קנית כבר סנדלים, הקנית אחרון! אמרתי לו, תשמע, מחפשים משגיח בפונוביץ', איזה אורות, איזה אורות! מה קרה? רבי ישראל, איפה המידס? איפה המידס? בבית שיש כעס רבי ישראל, אל תתפלא שילדים נושרים. רבי ישראל, תיזהרו מזה כמו אש, לא להביא עבודות הביתה, לא להביא כולל הביתה. שב הבית, תלמד אחרי שהכל רגוע בנועם, ניגונים, איי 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 איי, מיי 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 מיי, יוי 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 יוי. ילד קם, רואה את אבא לומד, איי איי, הוא כל הזמן אחרי, שמח. בוא'נה, מה קורה לאבא הזה? אני שלי אבא לא מאוזן, כל הזמן שמח, מה קורה לו? מה זה, גלגול של איזה בדרק? מה קרה? ככה רבי ישראל, ילד קול בכיף, בנועם, כמובן, לא הפקרו את הבית, כל אחד מה שרוצה יעשה. כמה שותים אנשים, אחד בא, בוא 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 בוא, תעמוד בוא. מה עשית? מה עשית? עכשיו ילד, הרגעים הוא לא עשה, ברמה שתרצה עשיתי אבא. רק תגמור עם זה מהר, אני פעם שהייתי ילד קטן, בן 16, אז החברים שלי רדפו אחרי אתיופי, לא אני, כי אני בסדר, רדפו אחרי זה אתיופי, בכדורגל, נצבל אותם, האתיופים מהירים בכדורגל. למה הם רדפו אחרי נמרים, בפלשבורה רדפו אחרי נמרים, הם רצים, לא מתעייפים, היה לנו אחד תמיר בכדורגל, לא מתעייף, הוא הייתה... קיצור, היה מחלוקת מריבה, וזה רדפו אחריו. רוצים, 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 רוצים. עכשיו, זה חבר'ה, אחד יש לו בטן, בלי הנהרה, לו בטן. היינו קוראים לו בטן, ככה היינו קוראים לו בטן, וככה. רץ, עכשיו, ילד בגיל 16. קיצור, מוריי ורבותיי, בסוף תפסו את האתיופים. הוא ראה שארבע עליו, אמר, טוב, מוריי, אין לי בעיה. תלמיצו לי, רק לא פיצוצים, בסדר? תלמיצו לי, רק לא פיצוצים. כתב חמור, נשקו את האחרון, חבר, הבן רואה אותך ככה בשיאה, אוו, איזה אטרף, אבא, מה שאתה רוצה תעשה אבא, רק אם אפשר אבא, אתה יודע, בלי ניפוחים, אחרי זה רואים, וזה, אתה יודע, הנה, קח, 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 קח את היד, לבלב, אתה יכול לקחת את הלבלב, קח, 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 מה זה, מה זה, מה זה, מה עושים? מה שזה קל, עונש, אתה לא יורד למטה, כנס מתחת לשולחן, אני מכניס לתחת לשולחן שאני לומד. גם יקבלו עונש בגלל האקזימה, זה תיקון שהם עוברים, נקי שם עבור עכשיו. כן, מכניס את זה, גם שיהיו דברי תורה, הנה, וטוב לא עימך, אנחנו מציון, לומד תורה, הכל בסדר. אבל יש אנשים, לא, הכל מתקיף, הכל בסדר. את אבי היא מחללת באש תשרף, בגלל שאין אש של אהבה ואחווה ותורה בבית, היא מחללת. רבי ישראל, אני אסיים בזה, החוזה מלובלין. יום אחד הגיע לאחד החסידים שלו, בא לישון על מיטה.
בא לישון על מיטה. אני ארתי אותו, דילו. בא לישון על מיטה. הוא נרדם בסדר. בא לישון על מיטה. הייתי השבוע במלון נירי ציון, נופש נשים. טוב, הגעתי שם, קיצור. הייתה שם אחת שהיא חלמה שהיא יכולה להביא את הילד של התינוק. עכשיו היא שרתה בשורה ראשונה. מסכן, שמעת הצרכה ראשונה. שהגיעה אותה כל הדרשה שהגיעה. עכשיו היא הייתה אישה, אין לי יושבו עולם, מחזירה אותו, מביאה אותו, בקיצור. יכלתי לעשות דרשה עם דיסק, הצלילים של התינוק, כל הדרשה. הכל היה מסודר שם, הכל מודר, הכל מצוין. חוזר לובלי, מגיע לתלמיד שלו, בא לשים את הראש, לא נרדם. מגלגל גידול, מסיים את המשנה, פפר חי משנה, לא נרדם. עושה סיבוב הצידה, יאללה, זוהר, זוהר, אמר רבי בונה, אמר רבי הבא, אמר רבי, לא נרדם. שם מנה, כולה, אחורה, תחס, לא נרדם. אמר בבוחרי, בואו, לא נרדם. לא נרדם. טוב, בקיצר, רבי ישי, לא נרדם, לא נרדם. הייתם פעם בהזכרה בוחרית? וואי, שאני רואה רב בוחרי דורש בבוחרית. וואי וואי, אני אומר לכם, זה גשמק. אין מצב בן אדם לא חוזר בתשובה. נקדימון בן גוריון חוטלר! אני אומר לכם, חיפשתי ציצית, תשים עליי, מה שאתה רוצה נעשה, העיקר, בום בום, ג'ו ג'ו גו, עמד שמש למעלה, אתה יכול עמד שמש? כמו בהמה אוכל, לא מבנך, כולם תכולו על השקול, מזונות, מבחין. עכשיו מיירתי לבן זכאי, והיה לי עוד רשע, זה מזכירה בגבעת שמואל. אמרתי, ריבונו של עולם, עמדה בוחרי, אתה צדיק, גם צדיק, מדבר על נקדימון שהביא את השמש. תעמיד לי את השמש, אני גם רוצה ליהנות, זה לכם מה שאני לשמוע אותו. איזה יופי, בבוחרי, עכשיו יש רק כאלה, הם בדרך כלל, הם אוכלים ושומעים דרשה. עכשיו, מסכן, זה מדבר. מה תשמע, בוא, זה לא הולך, אני גם לא יודע בוחרית. וגם אוכלים לי בדרשה, אני משתגע. וגם יש כאלה, מכירים אותם בדרשה, לא מסתובבים, כאילו אם הרב נמצא כאן, הוא עם הגב. עכשיו אתה סיימת מגילת תענית, מגילת אסתר, וואלה. טוב, אז אמרתי מה לעשות, נפיל את הנשק. חזרנו אומרים, כל מי שמחלל שבת, סופו יורש גיהנם, וכל מי שזה, ימותו הילדים בחייו. מה אומר זה? מה אומר? וואו! תוך 3 דקות רבי ישראל כולם מסובבים, והם עריות. אמר לי, הגבאי שלי והגבאי שלי לא פרייר, כבוד הרב, איך לא פחדת שאחד יקום עליך? באמת, כאילו, היית חוטבי ילדים שקשרו אותם רק בידיים. עריות, היה שם עריות. תוך 3 דקות הסתובבו יפהפה. נתקע להם אוכל בשן, זה קטן להם, הבוחר. יש להם כבש בשן, נתקע להם בבוקר, כן. בבוקר הוא קם, צחצח שיניים, מוצא איזה כבשה קטנה, כן. הוא לא שמתי לב. אין לו בעיה בכלל. אני אוהב אותם. הראיות, אבל חזקים. טוב, בקיצר, ישראל, נמשיך הלאה. חוזה מלובלין. חוזה מלובלין רבי ישראל. החוזה מלובלין רבי ישראל בא לישון על המיטה, לא נרדם. קורא זוהר, קורא תהילים, סיים את הכל, תיקון התבינה, תליטה, לא נרדם. קורא לגבי, אמר, תגיד לי רגע, פי ישן על המיטה, אמרו לו, כבוד הרב, זה מיטה מיוחד בשבילך. ידענו שהרב רגיש, וזה, הרב, זה מיטה מיוחדת בשבילך. מה נאמר, הרב, כן, אבל מי הנגר? קראו לנגר, אמר, תגיד לי, מה חשבת שעשית את המיטה? אמר לו, כבוד הרב, יש לי צרות בבית, חשבתי על הצרות שלי עם אשתי וכל זה, הוא אומר, תגידי, עשית את המיטה בעצב או בשמחה? אמר, איזה שמחה, כבוד הרב? עומד למות, אני יודע. חלמתי שאני שם לעצמי ארון עם תכריכים, בסדר לעצמי דעת. אמר, הרגשתי את העצבות בשנה, לא הבנתי. הרגשתי, אתה שמת את זה, אני הרגשתי. זה שולחן מעביר קדושה, שולחן מעביר טומאה. מה ילדים? מה אישה? מה בית רבי ישראל? נועם, נועם השפועל. פנחס וימות פנחס ויפלל, ותעצר המגפה, פנחס עצר המגפה. אבל יוסף הצדיק עיוור את עם ישראל את הים, וינוס מבני וינוס, לא היה מעמיד, לא עוברים את הים. וואי ורבותיי, נזכה ונרשים ואחר כך לגלות כבוד שמיים בעולם, לעמוד ולמצוא לדמות על מה ישועה שלכם לרצון, ולמורה ותן מילה אחת, מילה.